השבוע, לאולפני כאן בירושלים. ערב טוב ושבת שלום לכם. השבוע ערך בחמישה ימים נוספים מעצרו של הנער בן 15, החשוד באונס ובעבירות מין נוספות שביצע בנערות בנות גילו. אירוע שבשבועות האחרונים מטלטל תלמידים והורים בתל אביב, בה זה קרה, ולא רק שם. וכמעט כמו בכל אירוע קשה מסוג זה עולות הטענות והשאלות, איך זה קרה ומי אשם. כך למשל, אימא לנערה שלומדת עם החשוד תלתה את האשם בשירי דודו פרוק, בתרבות חסרת הגבולות, המופקרת של הנוער ואפילו של הוריהם. אם אחרת הפנתה אצבע מאשימה על הריקודים המתועדים של עומר אדם עם בחורות באיזו מסיבה. אחרים דיברו על החשיפה המוגברת לפורנו וכלל מה שהולך ברשת. אם אלה הסיבות, אזי כדי למנוע את המקרה הבא צריך לכלוא את הילדים בבית בלי טלפון, בלי טלוויזיה, ולשחרר אותם לעולם רק בגיל 30. אבל האמת היא שאין באמת דרך להגן ולגונן על הילדים שלנו בכל רגע נתון. גם אם מציידים אותן ואותם מראש בארגז כלים של עשי ואל תעשי ושמרי על עצמך מאוד, בסוף יש מספיק שעות, הרבה שעות, גם מאוחרות, שבהן הן לא איתנו בבית, וזה בסדר. מותר לנערות לצאת מאוחר ולבלות, וייתכן שהן גם תשתנה מבלי שתואשמנה שבגלל זה הותקפו. והתקיפות המיניות הקשות הללו לצערנו ימשיכו לקרות. ובכל זאת, יש סיבה לאופטימיות. הנערות הללו שמדברות כעת לא דומות לרובנו לפני הרבה שנים. הן לא מתביישות, לא מסתתרות, הן משתפות במה שקרה להן, בכאב שלהן. להן ברור מי הקורבן ומי התוקף, והן רוצות שכולם ישמעו חרף המחיר הכבד. במהלך התוכנית הערב אנחנו נשמע את סיפורה של אחת מהנערות שעל פי החשד אותו נער תקף ובחרה לשתף אותנו באומץ במה שעברה. הבחירה להתלונן, התמיכה שמקבלת, אבל גם התגובות הקשות שסופגת. הרעיון המלא בהמשך, ועכשיו הכותרות. הפיגוע בחומש. אנחנו באמת לא יודעים אם נוכל להכיל את האסון שקרה לנו. יהודה דימנטמן, זיכרונו לברכה, אהובה היום למנוחות. כוחות הביטחון עדיין מחפשים אחר המחבלים. התלמידה מתל אביב שהותקפה מדברת. לדעת שאתה משותקת בעצם, ושנוחת להגיב עם כמה שרצית להעיף אותו ממך, לא יכולת זה אוטומטית תאגור מחרק ששמה. הנערה בת ה-15 בריאיון אמיץ על התקיפה, על ההחלטה להתלונן במשטרה ועל התגובות שקיבלה, אלה שתומכות ואלה שלא. פרסום ראשון, ראש השב"כ הצטרף לביקורו של בנט באיחוד האמירויות בתחילת השבוע. קרב הגרסאות על פיטורי מנכ"ל משרד החינוך, המנכ"ל המודח מדבר בריאיון לכאן חדשות. החינסונים הם חלק מרכזי מהיכולת לממש את מערכת הלימודים בעת הזו. פרסת ההגבלות בקניונים. בממשלה מתכוונים להכיל תו ירוק בקניונים עם תעלי התחלואה, והפעם גם חנויות הרחוב על הכוונת. סנטה בירושלים. אין עבודה. אין עבודה. מה לעשות? מחכים. מחכים, מחכים. בצל המצב הביטחוני הנפיץ, אורי לוי לקראת אירועי חג המולד בבירה. שזה מתוח כאן, שער שכם ושייח ג'ראח, זה משפיע? כן, בוודאי. מתי הם היו קצת תיירים פה ויש בעיות, הם מפחדים. נשאר הפלא. מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? טל לוי, שנלחמה בסרטן כילדה וריגשה מדינה שלמה, הופכת כוכבת טלוויזיה. כל עוד לא מצאתי את המקום הזה של שחקנית, לא הצלחתי להבין מה אני אמורה לעשות. הכל שלך. הבנת שזה זמן שאולתי. חדתי. לא, קיוויתי שהנה אנחנו עוברים את זה. הייתי מוכנה לחיות עם הקושי הזה אם הוא היה נותן לי עוד 15 שנה. רק שהיה נותן לי, זה לא קרה. מיקה בשן על ההתמודדות עם הדיכאון של בעלה, יגאל בשן, שהביא אותו לשים קץ לחייו, וגם המזכרת המפתיעה ממנו שהתגלתה ממש לאחרונה, שיר אהבה שהקליט ומעולם לא פורסם. קחי לך אהבה שתקדש אותך, קחי לך אהבה שתחדש אותך.
השבוע עם גאולה אבן סער. שוב שלום לכם. בצהריים הובא למנוחות יהודה דימנטמן, זיכרונו לברכה, שנרצח אמש בפיגוע ירי סמוך לחומש שבשומרון. אנחנו מיד נביא פרטים חדשים על החיפושים אחר המחבלים, וגם פרשננו לענייני צבא רועי שרון ופרשן כאן חדשות רונן מנליס יהיו איתנו בנושא הזה. בראיון לכאן חדשות, מנכ״ל משרד החינוך המודח מציג את גרסתו לעימות עם שרת החינוך. כתב החינוך שלנו אוריה אלקיים יביא גם את גרסתה של השרה שאשא ביטון, עוד על ההתקדשות הזאת בהמשך, וגם על טלטלות פוליטיות אחרות שהיו כאן השבוע, עקיבא נוביק וליאל קייזר יוסיפו פרטים. ונביא את עדות התלמידה שהותקפה על פי החשד על ידי נער בן 15 מתל אביב. אני מכירה אותה אישית, כבר שנים מהבית, היא חברה של ביתי, והשבוע היא ואימא ביקשו להתראיין ופנו אליי. אנחנו נפגשנו לשיחה לא פשוטה, אמיצה מאוד מצידה, שבה סיפרה מעבר עליה באותו לילה, הקשיים שהיא חווה עד היום, ויש לה גם מסר להעביר. וכל מה שתשמעו ותראו הערב, אושר לשידור בהסכמת הנערה ואימא. הנה קטע מהרעיון שנשדר במלואו בהמשך המהדורה. מה שלומך? קשוח. זה לא פשוט. לישון, אני בקושי מצליחה. ואני קמה בחרדות. לאכול בשבוע שבועיים הראשונים, אני לא הצלחתי. לא יכולתי להריח אוכל. כאילו לדעת שאת היית משותקת בעצם, ושלא יכולת להגיב, זה אוטומטית גורם לך הרגיש השמה. יש מחיר כל כך גבוה לדבר בתקשורת. למה בכל זאת החלטת שאת רוצה לדבר? רצו המון דברים לא נכונים. גם מה שעורך דין שלו אמר, שהוא אומר שהכל היה בהסכמה. לראות את זה רץ בכל ערוץ תקשורתי, זה שובר. הרעיון המלא בהמשך. אבל נפתח עם העדכון שלך, כתבתנו בשטחים, כרמל דנגור. כרמל, חרף תגבור הכוחות באזור, החל מאמש המחבלים עדיין לא נתפסו. נכון גאולה, בשלב הזה ככל הידוע לנו עדיין אין פריצה דרך במצוד אחר המחבלים שביצעו את פיגוע הירי הקשה הזה אתמול סמוך לחומש. ככל הנראה מדובר בשני מחבלים שירו לעבר הרכב, בזירה נמצאו כמה עשרות תרמילי ירי ועל הרכב נמצאו כ-15 פגיעות ירי. זה פיגוע מתוכנן, שונה מפיגועים שאנחנו רואים בזמן האחרון. המחבלים חיכו במשך זמן מה במערב. נבדק את האפשרות שהם הגיעו למקום, לזירת הפיגוע, באמצעות רכב, ונמלטו מהמקום גם כן באמצעות אותו רכב. עכשיו גאולה, צריך לומר, בשנים האחרונות נרשמו לא מעט אימותים בין יהודים לפלסטינים סביב ישיבת חומש, לא מעט אירועי אלימות במקום הזה. ככל הנראה, אחרי השבעה, במערכת הביטחון יחליטו מה יעלה בגורלה של אותה ישיבה, ישיבת חומש, האם לפנות אותה באופן סופי, או להישאר במצב הקיים, שבעצם הישיבה מפונית מפעם לפעם, ומיד נבנית מחדש. עוד פרטים על הפיגוע הקשה הזה אתמול סמוך לחומש, הנה בכתבה שהכנו. יהודה, אני מבקש לך סליחה, אם לא פעלתי משהו נכון, אני לא יודע, פעלתי מה שיכולתי. מאות רבות ליוו היום למנוחות את יהודה דימנטמן, שנרצח אמש בפיגוע הירי סמוך לחומש שבשומרון. שני חבריו שנפצעו גם הם בפיגוע באורח קל, שוחררו מבית החולים ונכחו במסע הלוויה שהתחיל בחומש, עבר בזירת הפיגוע והסתיים בירושלים. אני לא יודע מה היה שם, אני עשיתי מה שאכפתי, שואלת את המילים האחרונות שלך, הכי חורים שלך, אני מבקש לי חיות לחנו, אין מה יקרה שום, נתפסו את הרוצח הזה, אל תפסו אותו, הורידו אותו, תשחטו אותו, דם, תחת דם, וכמה זה ביתה, הוא לא בבנייה. דימנטמן, בן 25, נשוי לאתיה ואב לילד בן פחות משנה, למד בישיבת חומש. אתמול, לקראת השעה 7:30 בערב, הוא יצא מהישיבה ותכנן להגיע הביתה, ליישוב שווה שומרון הסמוך, אלא שאז מחבל או שני מחבלים פתחו באש לעבר הרכב שבו נסע עם שלושה מחבריו. אנחנו נמצאים כאן בזירת הפיגוע, סמוך לחומש, חומש מעלינו. הרכב שבו נוסעים יהודה ושלושה מחבריו מגיע מהכביש הזה. הוא רוצה לפנות שמאלה, ואז מחבל שמסתתר כאן במערב מתוכנן מאחורי האבנים, פותח באש לעבר הרכב,
הוא יורה למעלה מעשרה קליעים לעבר הרכב. יהודה נפצע בצברו, נפצע אנושות, שניים מחבריו נפצעים קל, והם ממשיכים בנסיעה כשהרכב מנוקב לחלוטין מכדורים עד לשווי שומרון. פתאום שמענו צרורות של יריות. אני הרגשתי מכה חזקה ביד שמאל. אז מהר אמרתי לנהג שייסע מהר. הבנו שכל הצמיגים מנוקבים ושאנחנו בעצם נוסעים בלי אוויר בכלל בגלגלים. מאירוע של ירי לא חששנו אף פעם. לא חשבנו שמישהו יירה בנו. אתיה! לדוד המתוק! אנחנו גאים בכם! החותמת שיהודה הזכיר פה בישיבה! תישאר לנצח. המחבלים המתינו במערב לרכב ישראלי שיעבור, ירו בו מטווח קצר ונמלטו אחרי הפיגוע. כוחות הביטחון עצרו הלילה פלסטינים בניסיון להשיג מידע על המחבלים. הרמטכ"ל, אביב כוכבי וראש השב"כ רונן בר הגיעו היום לזירת הפיגוע. כוחות הביטחון, צה"ל, שב"כ, משטרת ישראל וכוחות נוספים עמלים במודיעין ובמרדף אחר הרוצחים. אנחנו נשים עליהם את היד, על המחבלים, ונתפוס אותם. חומש שבצפון השומרון הייתה בעבר התנחלות ופונתה בהתנתקות. ב-16 השנים האחרונות פועלת במקום ישיבה שפונתה לא מעט פעמים, משום שנבנתה ללא היתר ובניגוד לחוק ההתנתקות. אנחנו, המשפחה, יודעים שזה לא לחינם. אני קורא לראש הממשלה שחלקנו אפילו מהמשפחה הקרובה הצביעו לו. תחדש את היישוב בחומש, לא רק את הישיבה. החרבות כאן זה כתם שחור למדינת ישראל. אמרתי אתמול לאנשים שניחמו אותנו מהצבא, שזו הצבא שלו, שיפסיקו להציג לכל הצדיקים האלה שבמסירות נפש, ממש בבוץ, בחום, לומדים, שיפסיקו, זו הצבא שלו. לפי גורם ביטחוני, בלילה שאחרי הפיגוע תקפו יהודים פלסטינים בביתו שבכפר קריות, פצעו אותו בנוני וגרמו נזק רב לרכושו. הבוקר הציתו יהודים מבנה פלסטיני בכפר בורקה שסמוך לחומש ויידו אבנים לעבר פלסטינים במספר מוקדים. פקט לגיר, סחית למרש עלי גז, בעד הרייבת על נוגיות. וסחית לנה, הם כסר ושקטר, ולדדר הם כסר עד ימיה. רצח יהודה דימנטמן הוא הפיגוע השביעי בתוך חודש בלבד. במערכת הביטחון חוששים שכל פיגוע מתדלק את הבא אחריו. רועי שרון שלום, רונן מנליס שלום. שלום ערב טוב. כבר אפשר לקרוא לזה גל טרור או שעדיין נמנעים? עדיין נמנעים, כי את יודעת מתי אפשר לקרוא לזה גל טרור? רק בדיעבד נוכל לדעת אם הפיגוע הזה, או הפיגוע של שער שכם, או אחד הפיגועים שהיו בחודש האחרון, היו תחילתו של גל טרור. יכול להיות שזה יהיה גם הפיגוע האחרון. אבל מה אתה מחבר? הרי מבחינת דפוס פעולה, פה היו מפגעים בודדים, כן. ופה אתה כבר רואה שניים לפחות שמשתמשים בנשק חם. אתה מחבר את זה על הרצף, ולכן זה יותר מכפי שהיה? הרצף או... אומר כזה דבר. היו עד עכשיו שישה פיגועים. אגב, רק אחד מהם היה ביהודה ושומרון, פיגוע דריסה שנפצע מאבטח בינוני במחסום תיינים בצפון השומרון. שאר הפיגועים היו במזרח ירושלים ואחד ביפו. אתמול, הפיגוע הקטלני של אתמול זה פיגוע של עליית מדרגה. זה לא ניצול הזדמנות שעכשיו מחבל פוטנציאלי, מזהה. זה פיגוע של חוליה עם נשק שהם תכננו, הם ידעו לאן הם הולכים, חיכו להם במערב שלהם ונמלטו. לאן הם נמלטו? האם חלק מתשתית של ארגון חמאס או שם חוליה מקומית? את זה עדיין מוקדם לדעת. אבל ברור שמדובר כאן בעליית מדרגה. לכן גם צה"ל מתגבר בשלושה גדודי חיר את שטחי יהודה ושומרון. זה לא רק בשביל לתפוס את המחבלים. לתפוס את המחבלים זה במישור המודיעיני, זה שבק. זה יכול לקחת גם זמן. זה החשש הוא שקודם כל יש חוליה שמסתובבת בשטח והיא חמושה. היא יכולה כל רגע לבצע בפיגוע. ודבר שני, פיגועי חקיינות. ולכן, כן, במערכת הביטחון פותחים מחדש את הספרים על השולחן ואומרים, יכול להיות שאנחנו בפתחו של גל טרור. לא היה צריך לעשות את זה קודם?
אני חושב אם זה רצף, לא היה צריך לעשות את זה קודם? יש לא מעט סימנים לזה שיש עליית מדרגה. זאת אומרת, עזבו, נעזוב את הכותרת של כן גל, לא גל, אינטיפאדה, לא אינטיפאדה, יש עליית מדרגה בחודש האחרון, שרואים אותה בשלושה מקומות שונים. אחד בפיגועי התקירה, שאכן זה בודדים עם כל מיני סיפורים אישיים, אבל בסוף הם כולם מנוכזים לעשות פיגוע. שניים בפיגוע של אתמול, שהוא כמובן יכול להיות חוליה מקומית, יכול להיות תשתית רחבה יותר, ושלוש בסיכולים של שבק וצהל בחודשים האחרונים, תשתיות שלא ראינו הרבה מאוד זמן. ולכן השאלה שהיה צריך לשאול בצהל זה האם, למרות שהפיגועים לא הצליחו עד אתמול בערב, האם לא היה נכון לעשות פעולה הרבה יותר עמוקה מה שנעשית? התשובה היא שתראה, ניסיונות הטרור באיוש הם משהו שמלווה אותנו הרבה מאוד שנים. אני חושב שיש לא מעט סימנים לזה שאנחנו בפתחו של אירוע אחר, בגלל שתי סיבות. הסיבה הראשונה זה חולשת המנגנונים הפלסטינים. מה שהיה בעבר היום נראה אחרת לגמרי, ושתיים זה המשחק הכפול של חמאס. גאולה, חמאס מנהלים עכשיו משחק שהוא הכי טוב להם והכי רע לישראל. מצד אחד אנחנו בעזה, חמאס אומרים, אנחנו בעזה בשקט, תעבירו לנו את הכסף, הכל יהיה בסדר, לא משנה. אנחנו מבהירים את יהודה שומרון וירושלים. אנחנו נבהיר את יהודה ושומרון וירושלים, ובונים תשתיות שלא ראינו הרבה מאוד שנים, תשתיות שסוכלו על ידי שבק בחודשים האחרונים, תשתיות שאני זוכר אותם ככמן שומרון, הייתי כמן של הגזרה שבה בוצע הפיגוע, לפני הרבה מאוד שנים, זה משהו שלא ראינו קודם, וצהל ושבק צריכים להגיד, יש פה עבודת יסוד שצריך לעשות אותה מחדש. אבל זה אומר שהם נהנים מהתוצאה, או גם עומדים מאחוריה? חמאס? כן, האם הם... חמאס בטח נהנה פה כשמתחילים להוציא פיגועים בשטחי יהודה ושומרון. אבל מה בהקשר כאן, גם של חמאס וגם של הצבא, מה שמחבר את שתי החוליות האלה, זה שבחודשים האחרונים מזהים במערכת הביטחון הרבה יותר היווצרות של חוליות מקומיות כאלה, של התארגנויות מקומיות שהן מעבר למפגע הבודד עם הסכין. וראינו לפני חודש פיגוע ירי בצומת אפרת, שבמקרה היה להם מעצור בנשק, אבל הייתה שם חוליה בצוריף, חוליה שפעלה עם נשקים, ויש כרגע במערכת הביטחון, עוד לפני הפיגוע של אתמול, מחזיקים במספר כלשהו של התראות על פיגועים, על חוליות שיש להם נשק, והן מתכננות להוציא פיגוע עכשיו נגד ישראלים. ואיך זה מתחבר? לזה שגם יש את חוסר דומיננטיות מצד הנהגת הרשות הפלסטינית, החמאס מצידו מנסה ללבות את האש, ובתוך שטחי יהודה ושומרון יש את הפלסטינים שהם, יש עליהם פחות עכשיו, פחות משילות, גם מצד הרשות הפלסטינית. צריך לומר, אם לא אמרנו, חרף ההתבטאות הבעייתית הקשה, המכלילה וגם המגונה של השר לביטחון פנים על כך שהמתנחלים אלימים, אין קשר לפיגוע הזה לבין מה שאמר הגם שהתרחש כמה ימים אחרי האמירה, משום שמחבלים תכליתם לרצוח יהודים, לא בלי קשר למי אומר פה מה. לצערנו, בלי קשר למי מזהות שר הבט"פ בעשרות שנים אחורה ובעשרות שנים קדימה, הטרור הפלסטיני פה בשביל להישאר לצערנו. אבל צריך להגיד שנייה משהו על מאפייני הפיגוע של אתמול. זה פיגוע שבריאה של מחבלים הוא די פשוט. זה מקום, חומש הוא מקום שלא אומרים את בו ישראלים, הם נמצאים שם בניגוד... לא אמורים בגלל שבהתנתקות... פונה ישיבה. אבל יש שם ישיבה. שהיא לא חוקית. לא חוקית, אבל די הרבה שנים. כלומר, יש שם אנשים שיש מעגל אבטחה סביבה. לא, אין מעגל אבטחה. אין מעגל אבטחה. אין חיילים באזור של... לא, אני אגיד לך יותר מזה. צריך שנשים... קודם כל, נהרג שם אזרח ישראלי, ואנחנו משתתפים בצער המשפחה, ואנחנו לא באים לנתח את האירוע בהיבט של הפעולה שלו. וזה מקום שמושך עוד צהל לקצה. הוא מנותק לגמרי מאיפה שצהל נמצא. הוא מושך את צהל לקצה, מי שנמצא שם, נמצא שם כל יום, יש לו שגרת פעילות, הוא יוצא בערך באותה שעה, יורד באותו ציר, שם ציר אחד שמוביל לנקודה הזאת, וממנו יש פנייה בדיוק לשני מקומות, אין לה ללכת, והמחבלים ראו את זה וחיכו בדיוק בזמן. אז יגידו לך, או שתוודאו שאין ישיבה, או שאם יש ישיבה, תאבטחו את האנשים שנמצאים בה, אם יש ציר אחד וחיילים לא נמצאים שם. אז יש פה שאלות בנושא הבטחה איפה להבטח ואיפה לא. אי אפשר להבטח כל נקודה שנמצאים בישראלים, בוודאי נמצאים בנקודות שהן לא מאושרות על פי חוק, ויחד עם זאת תפקידו של צהל הוא לחם בטרור באופן חד משמעי, ולהבטיח את שלומם של הישראלים שנוסעים בכבישי היוש, לא משנה איפה ולא משנה אם במקום חוקי או לא חוקי. יש היגיון ביטחוני בלשבת שם כשמסביב יש כפרים פלסטינים? יש לזה ערך? עזוב רגע את הנכון או נכון חוקי. יש לזה היגיון? זה ויכוח שאף פעם לא ייגמר. שנותן נקודת שליטה טובה? כרגע זה יש צו אלוף שאוסר על ישראלים לשהות בשטח שפונה במסגרת תוכנית ההתנתקות. אם ירצו לשנות את זה, יצטרכו החלטת ממשלה שסותרת את ההחלטה ההיא של ממשלת אריאל שרון. אוקיי. ואפשר לחזור לשם, זה לא כמו לחזור לרצועת עזה, זה בטוח. עוד עניין אחד, וזה מידע שאתה מביא רואי היום, ולפיו ראש השבק, אני מניחה, במהלך הביקור של ראש הממשלה שם, היה גם הוא באיחוד האמירויות. נכון, ראש השבק, כן, ראש השבק רונן בר טס השבוע ביחד עם ראש הממשלה בנט,
לביקור באיחוד האמירויות. משום מה, הפרט הזה בנסיעה הושמט. לא יודע, ניסו להחריש את זה, ניסו להסתיר את זה, זה קרה. ראש השב"כ היה שם. מה הסיבה שהוא היה שם? אנחנו לא יודעים עד הסוף, אבל אנחנו יכולים להעריך שגם מדובר על סידורי אבטחה. יש הרבה מאוד ישראלים שנמצאים שם. על חלקם יכול להיות שיש איומים מצד גורמים עוינים שנמצאים, לדוגמה, באיראן. גם אישים מטעם ישראל, אישים בכירים רשמיים מטעם מדינת ישראל שמסתובבים. יכול להיות שגם שם יש שיתוף פעולה בהקשר הזה, איך מאבטחים אותם. וגם כל מיני עניינים של ביטחון אזורי ביחד, נגיד מה שנקרא שטף ביטחוני, שיתוף פעולה ביטחוני ביחד עם המדינה שם, ביחד עם איחוד האמירויות. כשישראלים מטלים באיחוד האמירויות, זה תפקיד השבק להבטח אותם, או למנוע אפשרות שאחר כך יהיה קלפי מיקוח אצל... אני לא יודע להגיד מה הסיבה שראש שב"כ רונן בר היה בזה בפרסום של הראשון של רועי. אני כן יכול להגיד שקודם כל מי שאחראי על הדברים הישראלים, על שגרירות הישראלית, האינטרסים הישראלים באותה מדינה, זה כמובן ראש השב"כ. ויש פה נקודה מאוד מעניינת. לדעתי זה ראש הארגון הביטחוני הראשון שמלווה את ראש הממשלה לאיזשהו ביקור רשמי. הוא כבר היה ברוסיה, הוא היה אצל האמריקאים, תמיד היה איתו המזכיר הצבאי, פה לוקח את ראש השב"כ. ולא את ראש המוסד. לא את ראש המוסד, לא את הרמטכ"ל, לא יודע מה זה אומר, או מח"א, מפקד חיל האוויר, לא יודע מה זה אומר להמשך, אבל בוודאי מעניין. תודה רבה לכם. שבת שלום. שבת שלום. עניין אחר עכשיו. בצעד חריג החליטה השבוע שרת החינוך יפעת שאשא ביטון לפטר את מנכ"ל משרדה יגאל סלוביק בתום 5 חודשים בלבד בתפקיד, וסיום העבודה המשותפת היה האות לפתיחתה של מלחמת הגרסאות בין השניים, כשהשרה טוענת שסלוביק לא עמד בידי המשרד, והוא מספר על יחסים שעלו על סרטון בעקבות תמיכתו במתן חיסוני קורונה בבתי הספר. אוריאל קיים, כתב לענייני חינוך, שוחח עם המנכ"ל לשעבר על השבוע המתוח במיוחד. בסופו של שבוע שבו הוא היה בעין הסערה, יגאל סלוביק, מנכ"ל משרד החינוך המודח, מדבר. אני יכול להגיד לך שהיה לי שבוע לא קל, לא פשוט, לא ברמה האישית ולא ברמה המשפחתית, אבל יש לידי אישה תומכת וחזקה, יש לידי ילדים נבונים וחכמים. אנחנו כולנו נהיה בסדר, ואנחנו נמשיך לעשות לבן מדינת ישראל ועם ישראל. השבוע הלא קל של סלוביק החל בפיתורים הראשיים, ובמהירות יידרדר לאימות פומבי עם שרת החינוך שאשא ביטון. אני מוכרחה לומר שדווקא בעניין הזה, המנכ"ל לשעבר עשה עבודה טובה, ביחד עם כולם, אבל למשרד החינוך יש עוד הרבה מאוד משימות מעבר לרעש שאנחנו שומעים עכשיו בחוץ. הגרסה של סלוביק לסיבת פיתוריו הייתה ונותרה מחלוקת בינו לבין השרה בסוגיית חיסוני הקורונה. יכול להיות שיש בממשלת ישראל היום שרה שהיא בעצם מתנגדת חיסונים? תשאל את השרה, אני לא חושב שאתה צריך למשול אותי. אני תפקידי לממש את מדיניות הממשלה ואת מדיניות השרה. החיסונים הם חלק מרכזי מהיכולת לממש את מערכת הלימודים בעת הזו. וחילוקי הדעות הולידו מבוכות. כשאתה רוצה תדריך בבוקר אחד על איך אמור להיבטא מבצע חיסונים לבית הספר, ונדביל תשומע שחיסונים יהיו בניידות מחוץ לבית הספר. אתה אומר, וואלה, מה עושים עכשיו? ומה עושים עכשיו? שאלה טובה. מצד אחד אתה צריך להמשיך להיות עם האנשים ולהבין את מה שסיכמת בדרך. מצד שני אתה מחויב למדיניות השרה, בסוף אתה עובד אצלה. והמתיחות הזאת בין החלטות הממשלה למדיניות השרה לא הותירה ברירה. בסופו של באתי לסבא ואמרתי, תקשיבי, אם את רוצה, אני אגיש לך מכתב. היא אמרה לי, תשמע, בוא, נדבר במהלך סוף השבוע ונראה איך אנחנו מתקדמים עם זה. מכתב הפיתורים לא איחר לבוא. ולא רק סלוביק פוטר, אלא גם אנשיו. אם יש משהו שאני מחויב אליו, זה לאנשים שלצידי, לאורך כל הדרך. ואנשים שלא פוטרו באבחת לילה, בשעה לא שעה, במקום שיקראו להם בבוקר למינהל משאבי אנוש, והסתכלו עליהם כבני אדם, ולא כנאמניו או עובדיו של יגאל סלוביק. ובעוד קרב הגרסאות בין השרה למנכ"לה לשעבר מתנהל, הודיעה שאשא ביטון על מנכ"לית חדשה ישנה למשרד, דלית שטאובר. נפגעת מזה שיומיים אחרי זה פתאום היא ממנה מנכ"לית חדשה, כאילו כלום? לא נפגעתי מזה. אני קודם כל רוצה לאחל בהצלחה למנכ"לית הנכנסת. כל שיקלצו מנכ"ל ומנכ"לית מהר יותר למשרד החינוך, כך טוב לתלמידי ישראל. היום אושרה מועמדותה של דלית שטאובר בנציבות שירות המדינה, וביום ראשון יובא המינוי לאישור הממשלה. ואולי כניסתה לתפקיד תשכך את השערה.
לצד ההתקדשות הקשה הזו, השבוע אי אפשר להתעלם מזיגזג הגבלות הקורונה. כן תו ירוק, לא תו ירוק, בסוף הוא בכלל סגול, לפחות בינתיים, מה שבעיקר מעיד על חולשת הממשלה בכל מה שנוגע לאכיפה ולכישלון מבצע החיסונים, במיוחד חיסוני הילדים. עוד רגע ידברו כאן עקיבא נוביק וליאל קייזר על כך, אבל קודם, תזכורת. לא מסובך להבין שאם נתב"ג יהיה פרוץ לרווחה, המספרים יזנקו מהר. שר האוצר ליברמן אמר לגבי סוכני נסיעות ומורי דרך, תתחילו לשנות מקצוע. יכול להיות שהניסוח שלי היה מאוד במוצלח. הממשלה צפויה לאשר שכניסה לקניונים תתאפשר רק באמצעות תו ירוק. גרוע מאוד, לא יהיו אנשים, גם ככה עוד לא התאוששנו מהקורונה. השרה יפעת שאשא ביטון מפטרת את המנכ"ל. לפעמים, במיוחד בעמדות שאנחנו נמצאים, אנחנו נדרשים לקבל החלטות קשות, ואני קיבלתי את ההחלטה. אימות חריף בקואליציה אחרי דבריו של השר לביטחון פנים עומר בר-לב על אלימות מתנחלים. זו התבטאות בעיני שחוטט למציאות. הדברים של השר בר-לב הם ליקוי מאורות. הנה שירלי. שירלי פינטו קדוש ואז. אביר קארה הביא את היולדת שירלי פינטו עם התינוקת מהבית. אני קוראת לאופוזיציה לבוא ולקזז חברי כנסת, בטח חברת כנסת שנמצאת אחרי לידה. שבת שלום עקיבא. כמעט שבת שלום ליאל. אז תכף נדבר עוד על כל העניינים הפוליטיים של השבוע הזה, אבל רגע לפני זה, את גרסת המנכ״ל המפוטר ראינו. בוא נשמע על גרסת שרת החינוך, האישה המפטרת, אוריאל קיים כתבנו, שבת שלום. כן ליאל ועקיבא, שני הצדדים בסיפור הזה מרגישים שהם קורבנות להשמצות פרועות במהלך השבוע החולף. שמענו את יגאל סלוביק בשיחה שערכנו עמו, ובלשכת שרת החינוך שאשא ביטון מבקשים להגיב לדברים. לכולם ברור שמתנהל קמפיין תקשורתי מאורגן וממומן של מנכ״ל שהתבקש לסיים את תפקידו כי לא עמד ביעדים שהציבה השרה למערכת החינוך, ובגלל בעיית אמון, שימו לב, בסביבת השרה מתעקשים שאלה הסיבות שהובילו לפתרון פיתורים של סלוביק ולא ענייני קורונה. מדבריו עולה בבירור שכל הפרסומים השבוע בדבר הסתרת נתוני קורונה שקריים ולא היו מעולם. כאן מבקשים בסביבת השרה להתייחס למכלול הטענות של סלוביק בימים האחרונים. מר סלוביק אומרים לנו שם מודה בבירור שניתנה לו האפשרות לפרוש בכבוד, אך הוא העדיף לצאת למסע הכפשות. סיבותיו עמו ונאחל לו בהצלחה. מבצע החיסונים בבתי הספר ממשיך להתנהל בהתאם למשאבים שמוקצים על לידי משרד הבריאות. אלה הדברים של אנשי שרת החינוך יפעת שאשא ביטון בתגובה לדברים ששמענו ואנחנו שומעים מכיוונו של יגאל סלוביק. תודה אוריה, ולא תאמין, שמענו את גרסת השרה, שמענו את גרסת המנכ״ל, ועדיין יש עוד פרטים מתחת לפני השטח עקיבא שאתה מביא לנו. כן, כי מנכ״ל משרד החינוך הוא במילים פשוטות היה האיש של בנט במשרד, היה ציר בינו לבין ראש הממשלה. אני לא יודע לומר אם זה, אם הוא לחלוטין מידר את השרה, אבל נפתלי בנט סומך עליו מאוד. זה גם מאוד מאוד בנט, זה איך לנצח מגפה מפורש, ללכת כשיש קיר לחפש מעקפים וכו'. ושרת החינוך שאשא ביטון הרגישה שיש לבנט מישהו במשרד שלה, לא הייתי אומר חפרפרת, אבל יש מישהו שמתנהל מעין ציר עוקף. שאשא ביטון בעיני, לא רק בנט, אלא בעיני הרבה שרים בממשלה, היא גורם מאוד מאוד פציפיסטי במלחמה בקורונה. היא מובילה קו נגד חיסונים בתוך בתי הספר, והיחסים של בנט עם מנכ״ל המשרד שלה, להבנתי, היו לפחות חלק מההחלטה שלה. וכמו שאתה אומר, אני חושבת שהאירוע הזה של פיתורי מנכ״ל משרד החינוך, הם בסך הכל עוד סממן לעובדה שנפתלי בנט, ראש הממשלה, מרגיש שיש לו גורם לעומתי בתוך הממשלה בכל מה שנוגע למלחמה בקורונה. הוא מסמן את תקווה חדשה, אבל בתכלס הוא מסמן את שרת החינוך שאשא ביטון, וזו אחת הסיבות לכישלון בעיניי המשמעותי שלו השבוע, אותו ניסיון להביא לתו ירוק בקניונים, החלטה שהוא מקבל כבר בסוף השבוע שעבר. הוא שומע את הלך הרוח בציבור, הוא יודע שיש ביקורת על סימון של אנשים בצמיד, הוא בכל זאת מחליט ללכת על המהלך הזה, ובסוף אתמול ברגע האחרון הוא מבין שאין לו שום אפשרות להביא את זה לאישור הממשלה שלו בקונסטלציה הזאת. כן, נגיד עקיבא שאנחנו מפרסמים הערב שהרעיון הזה של תו ירוק בקניונים לא ירד מהפרק,
מבחינת בנט בישיבה הזאת, שהוא עושה אתמול עם אנשי משרד הבריאות, הוא אומר, זה לא שלא יהיה תו ירוק בקניונים, עדיין לא יהיה תו ירוק בקניונים. המתווה שהם מסכמים עליו הוא כזה, שכשרף התחלואה יעלה מעל לרמה מסוימת, אנחנו כרגע סביבה 800 ומשהו מאומתים חדשים ביום, כשזה יחצה את האלף ויותר, יהיה תו ירוק בקניונים, כלומר אישור כניסה לחנויות לא חיוניות למחוסנים או לאנשים עם בדיקות שליליות בתוקף, ולא רק בקניונים, אלא גם החלה של תו ירוק רחב יותר במסחר, לא בחנויות הרחוב הפיצקיות, אבל חנויות של 100, 200, 300 מטר יצטרכו גם הם להיכנס מתחת לעניין הזה. זו לפחות היומרה, אם בנט יצליח להעביר כזה דבר באותה ממשלה, אני ממש לא בטוחה. תראי, לא רק לגבי החנויות הפיצקיות, יש פה איזושהי אמת שלא כל כך מדברים עליה. הממשלה איבדה בחודשים האחרונים, אולי אפילו כבר לפני כן, את היכולת לאכוף הגבלות אמיתיות על הציבור. יש, היום יש בערך הגבלה אחת אמיתית, זה מסכות בחללים סגורים. בכל יום במדינה יש, לא יודע, מיליון, כמה מיליונים אירועים של הפרות. אף אחד לא מקפיד עד הסוף על מסכות. לחשוב על לחזור לסגרים אמיתיים, ממשלת בנט מעולם לא הטילה סגר, לא בטוח שזה בגלל שינוי מדיניות כל כך גדול מקודמתה, אלא כי הם מבינים אולי שאין את הציבור. הם לא רצו את המים הצוללים על הראש שלהם, הם לא רצו לקבוע הנחיה שהציבור לא יעמוד בה, ואז למצוא את עצמם מובחים בפרסיה. אמר לי אחד השרים שדיברתי איתו, אנחנו חושבים שאי אפשר כרגע להטיל הגבלה כזאת. הטלה של הגבלה כזאת הייתה הורסת את הממשלה. גם ככה האופוזיציה, בלי שאנחנו נותנים לה תחמושת, עושה לנו בית ספר, אמנם לא בכנסת, אבל בדעת הקהל הציבורית. אם היינו הולכים על מהלך כזה, היינו מאבדים לחלוטין את הציבור, והיינו נותנים תחמושת לליכוד וליתר מפלגות האופוזיציה, שכבר היום מלמדות אותנו שיעור די קשה. אני רוצה מנסה לחשוב איך הייתה מתפקדת הממשלה הזאת בלי חיסונים, במציאות הכאוטית מאוד של הממשלה הקודמת, אני לא בטוח שהם היום תפקידים יותר טוב, אבל דיברת על האופוזיציה ובית ספר שמעבירים את הקואליציה. תראי, השבוע היו עוד כמה הפסדים של הקואליציה במליאת הכנסת, והנה אנחנו רואים את שירלי פינטו ואת ליאת פיג'ו המתורגמנית שלה, וקרם פינטו כמובן. זה אירוע שלא היה אמור לקרות, אבל האירוע הזה הוא לא מסבן. למה לא אמור לקרות? לא אמור לקרות, משום שהוא כולו סחיטה רגשית של חברים של פינטו כלפי האופוזיציה. היא לא הייתה אמורה לבוא להצבעות האלה, ובעיניי האופוזיציה לא אמורה לתת לה כיזוז. למה לא אמורה לתת לה כיזוז? כי האופוזיציה היא לא לשכת סעד, ואם נתניהו היה חלילה נופל למשכב של שבוע, הקואליציה לא היו מקזזים אותו, ולא היו אומרים להעלים מישהו מאיתנו. אין איזשהם ערכים בסיסיים או משהו כזה שאנחנו אמורים למתוח כחברה, ושהכנסת אמורה להיות. יש המון ערכים, אבל לטעון שצריך להפעיל את הערכים האלה כדי לספק לקואליציה רוב, זה כמעט מגוחך. אם מחר יעלה סיפוח של כל השטחים, או פינוי של התנחלויות, וכמה חברי קואליציה לא יוכלו לבוא, האופוזיציה צריכה לקזז אותם? עקיבא, יש משהו בעיניך שמצדיק קיזוז? יש. למשל, אם חק נוטה למות, דוד אזולאי ב-2018 שכב בבית חולים, נפטר כעבור זמן, ואילן גילון הודיע שהוא מקזז אותו למרות עמדת האופוזיציה. יש מקרי קצה. אבל מה קרה השבוע בכנסת? מה הדרמה הגדולה שבגללה הקפיצה? אבל האם זכויותיה של אישה במשכב לידה לא יכולות להיות מקרה קצה? אני אגיד לך מה, אתה מדבר על זה שזה לא מקרה קיצון, וברוך השם זה אירוע משמח, ולא חלילה אדם שנוטה למות. אבל אני לא חושבת על שירלי פינטו באירוע כזה. הרי ראינו נגיסה בזכויותיהן של נשים, לא רק עכשיו באירוע הזה של שירלי פינטו, ראינו שרים שמפטרים נשים בחופשות לידה, ראינו בחירות בשירות הציבורי שמקצרות את חופשות הלידה שלהם ובקושי יושבות בבית כמה שבועות וחוזרות לעבודה. אני לא דואגת לאותן נשים, אני חושבת על המסר שזה מעביר בציבור, על נשים חלשות יותר, עם פחות זכויות, עם פחות יכולת בחירה, שיבואו ויאמרו להן, הנה נבחרת ציבור באה להצביע, והנה מנכ"לית במשרד כזה או אחר יכולה לשבת בבית רק שבועיים, שלושה, למה שאת לא תבואי לעבודה? אבל מי גרם לשירלי פינטו להגיע השבוע לכנסת? זאת לא האופוזיציה, זה חברים שלה. אני מת לשמוע את השיחה של עידית סילמן, שהיא מתקשרת אליה, לבן זוגה, למתורגמנית, ואומרת, צריך אתכם. למה צריך אותה? מה היה החוק? בדקנו, התקנת מערכות סולריות בעסקת פינוי-בינוי. החוק הזה, לא רק שהוא עבר בגלל טעות של מנסור אבס, גם אם הוא עובר והקואליציה לא רוצה אותו, יש עוד שלוש הצבעות, לא היה צריך להביא את שירלי פינטו, ואני חושב שזאת לא אשמת האופוזיציה הפעם, אבל את יודעת, נשאיר משהו לשבוע הבא. נסכים שלא להסכים, עקיבא? נסכים. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, גאולה. תודה ליאל, תודה, עקיבא.
באין הכרעות של ממש בנושא הקורונה, אין החמרות, על משהו אחד השרים כן מצליחים להסכים היום בנוגע להגבלות, לפחות זמניות ביניים, למשל החמרה של תקנות התו הסגול, שלפיהן מתנהלים הקניונים למעשה בשנה האחרונה, ולפי ההסכמות הללו, זה ישמע לכם מוכר, מספר מבקרים מצומצם בהתאם לשטח הקניון, ושעות הפעילות שלו יוארכו, לקוחות שירצו לאכול בקניון יחויבו להציג תו ירוק, ואכיפה של עטיית מסכות על פניו תתוגבר. מחוץ לקניונים יתבצעו בדיקות אנטיגן ויוקמו מתחמי חיסונים עם הטבות למתחסנים, וביום ראשון התקנות הללו יובאו לדיון בממשלה, ולאחר מכן למשאל טלפוני של קבינט הקורונה, אשרי המאמין והמקיים. בינתיים, בעולם נערכים להתפשטות נרחבת של זן האומיקרון, בדרום אפריקה זה כבר ברור שהזן החדש השתלט ודחק את זן הדלתא. בארצות הברית, ביידן, הנשיא ביידן התריע בפני מי שלא התחסנו שצפוי להם חורף של מחלה קשה ומוות. הנה הפרטים בכתבה של כתבת תחום החוץ, מאיה רחלין. עמדות חיסונים חיכו לילדי איטליה בגני המשחקים ובמוזיאונים כחלק ממבצע החיסונים שהחל השבוע באיחוד האירופי. Immagino che se tutti se lo fanno, ovviamente tra poco torneremo a essere liberi senza mascherine, senza il distanziamento, tutte le cose. מדענים ומנהיגים מנסים להעלות כעת את מספר המחוסנים מתוך הבנה אחת ברורה. This is truly now, it's a national mission, it's a race between the virus and the vaccine. ובעוד סימני השאלה סביב האומיקרון עוד רבים, דבר אחד ברור, הוא מתפשט מהר בכל מקום שאליו הוא מגיע. It is the most transmissible virus of COVID that we had to deal with thus far. It has a doubling time of about 3 days. בדרום אפריקה, שם מתגלה לראשונה, שר הבריאות עדכן שאומיקרון החליף את דלתא והפך לזן הדומיננטי במדינה. The health department will advise the NCCC in the next few days as to whether we should review the restrictions. וגם בריטניה ודנמרק, כך נראה, הופכות למרכזי התפרצות לווריאנט החדש. בדאונינג 10 מבינים שמלבד התחסנות יצטרכו לנקוט בצעדים נוספים כדי לעצור את ההתפשטות. We've been really clear about this all along, that the measures we put in place are the right set of measures. We of course keep that under review. באותן מדינות כנראה בגלל שיעור המחוסנים והמחלימים הגבוה לא רואים את העלייה בבתי החולים. אבל אם התחלואה תתפשט בקצב הזה, במחלקות הפנימיות יוצפו, בעיקר בלא מחוסנים. For unvaccinated, we are looking at a winter of severe illness and death for unvaccinated, for themselves, their families, and the hospitals they'll soon overwhelm. 4 שבועות עברו מאז שמענו לראשונה על אומיקרון. בהם למדנו כבר ש-2022 כנראה תיפתח במאבק בווריאנט החדש, וכעת העולם כולו מתחמש, כשהנשק הוא קודם כל החיסונים. בחזרה אלינו, כי הגבלות הקורונה לא משפיעות רק על בעלי החנויות בקניונים, ברובע הנוצרי של העיר העתיקה בירושלים, למשל ההכנות לקראת ערב חג המולד בשישי הבא כבר בסיאן, אבל כשהשמיים סגורים לתיירות נכנסת, מספר מבקרים במקום נמוך במיוחד באופן טבעי, וזה עוד לפני שדיברנו או חזרנו לדבר על המתיחות הביטחונית שייצרו הפיגועים התכופים בחודש האחרון בעיר. שבוע לתחילת החגיגות, מה שאמור להיות חגיגות, אורי לוי יצא לדרכים והצליח בכל זאת למצוא קצת אווירת חג. איזו חבילה מורכבת היא העיר ירושלים. וואו. מה זה? קורונה והגבלות, מצב ביטחוני ומתיחות תכופה, ולתוך זה תוסיפו את החג הנוצרי על שלל אירועיו. We are feeling a little bit sad, you know. We tried to be happy and to make the people more happy. בנוטר דאם, המלון ההיסטורי עין צליינים, עכשיו בונים כאן על היהודים. יש אנשים? לצערנו לא. בכלל? מקום ריק. סבא! ברובע הנוצרי בונים על המזל, בינגו, ויהיה טוב. דלת וחמסין! עבור התיירים הכינו את הטוקטוק. נכנסים עכשיו לרחוב הפטריארק הלטיני. ובהדרם אנחנו הרווחנו סיור. איזה יופי. בשיא הגאווה, העץ. העץ עצמו בתוך העתיקה זה הראשון שהיה. מה אתה אומר? כן. זה שבמרכזו של שוק השער החדש. לא פחות מפעמי היסטוריה. לא תורד עם פה? Yes, here. אוקיי. באמת, מקום מדהים. בואו תראו, בואו.
נוטרדאם, בואכה דצמבר, זה צריך להיות צפוף והומה. מה העניין? שני מושגים שכנראה יוצאים לנו מהחיים. המקום הרשום על שם האפריור. אז הוותיקן זה הבעל הבית כאן. כן, הוא בעל הבית. בעל הבית יודע שאין מספיק אנשים פה? אבל אני אמרתי, הוא חייב במקום ללכת ליוון, שיבוא לפה. נכון. בשנה הזה. אבל לא יתנו להיכנס בזה תעופה. 14%, לא יותר מזה. זה מה שיש במלון הזה, שהוא מהסמלים של חג המולד, כשמדברים על העיר ירושלים. בואו נעשה בו סיור במלון הזה. מדריך תיירים, אה, שפיק? כן. יש עבודה? לא. אין, אה? אין. כלום. כלום. הגג של נוטרדאם יושב על קו התפר. רואים את ירושלים על יופייה ועל הקשיים שבה. שער שכם פה, נכון? למטה. הנה למטה. שער שכם. מצב נורמלי, מקום כזה, היה צריך להיות תור של אני לא יודע כמה אנשים פה בשביל לעלות למעלה לראות. כן. ירושלים, כל ירושלים פה אתה רואה כאן, אה? תמיד, בלילה, בבוקר, יש מלא תיירים שרוצים לבוא לסווית הזאת. כן. וליהנות עם הקריסמס, להתכונן. מתי זה יסתדר, תגיד? מי יודע? לא יודעים. זה הבעיה. זה הבעיה, לא יודעים. שלא יודעים איפה הסוף. לא, לא יודעים איפה הסוף. שייח' ג'ראח שם. שייח' ג'ראח שם? כן. אוקיי, הר הזיתים. הר הזיתים שם. כן. עכשיו תגיד, כשזה מתוח כאן, שער שכם ושייח' ג'ראח, זה משפיע? כן, בוודאי. תמיד הם מפחדים, אוקיי? אני ראיתי מתי הם היו קצת תיירים פה ויש בעיות, הם מפחדים, שואלים, מתקשרים מחוץ, אנחנו רוצים לבוא, מה המצב בירושלים? בנוטרדאם בונים על הבוס העשיר. זה שמספק את מימון ההישרדות. משלמים הרבה. עד עכשיו שלמנו 6 מיליון דולר, שנתיים של הקורונה, להחזיק המקום נקי ופתוח, ומחזיק טוב ומצבה טוב, ומחזיק העובדים שלנו גם. תשמע, אנחנו עובדים רק סוף שבוע, חמישי שבת ראשון. קשה להחזיר כל הצוות, ומנסים לשרוד. טוב, זה אבל הוותיקן משלם. בוודאי, זה מקום של הוותיקן, אוקיי? הוא חושב שיש את הוותיקן, מה היינו עושים בלי הוותיקן, תגיד? השער החדש, אה? כן. נכנסים לשער החדש. נגיע לכאן כשהחגיגה תתחיל. פתאום קלטו שאפשר לעשות גם פה, כאילו, כמו הרגשה בחול. אז קישטו, עשו עץ, עשו דברים. פתאום גם פה אפשר לעשות, גם פה יש נוצרים, גם פה יש אנשים. והולכים לפגוש את האחראי המקומי. די, הכומר בפייסבוק? תאמין לי, כומר יש לו פייסבוק, נו? חפשים את הכומר, אנחנו. פתחו לנו. הכל בסדר? אפשר להיכנס? כן. תודה רבה. וואי, איזה משרד עם נוף יש לך, חבל על הזמן. Now we are waiting, you know, for the decision of the cabinet, you know, what will happen for the feast of themselves. And according to the what they will tell us, we'll do it, you know. You wait for the cabinet? Yeah. Everyone is waiting for the cabinet. We are waiting, you know. We wait for the cabinet, you wait for the cabinet. Everybody is waiting for this decision. So, hey, cabinet, come. Yeah. Let's do something. So, happy holiday. And also for you also. Okay. God bless you. מדריך תיירים. מדריך תיירים. אין עבודה. אין עבודה. מה לעשות? מחכים. מחכים לקבינט, כמו כולם פה. טוב, לאן הולכים? לרובע הנוצרי. כן. לאמצע לרובע הנוצרי. איפה מתחילים לעשות כל האירועים שאתה רואה בחגים שלנו. שם, למטה. כן, למטה. יאללה הולכים. יאללה. המועדון, אחד המקומות הפעילים ברובע. משחקים בו בלי הפסקה. אז זה המשחק של החג? בינגו. לא, כל יום, פעמיים בשבוע. פעמיים בשבוע בינגו? הרווח? מה מרוויחים? נייר למטבח. רופי. אין תיירים ואין כסף. אין כסף? כן, אתם מרגישים את זה? את מרגישה את זה? בטח. איך? היה פעם יותר טוב. נכון, אבל גם יהיה יותר טוב. אמן, אמן. וואלה, תודה רבה. שוכרן, תודה רבה. המרפסת לא מקום מוכר, אבל מוקף באוצרות היסטוריים. זה כנסייה קופטית, לוסרנית, כנסיית הקבר. אז מרגישים את החג? כן, ברוך השם. השנה שונה משנה שעברה. שנה שעברה הייתה קשה. היה מצב של קורונה, סגר. השנה קצת משוחרר. אבל אין תיירים. כן, אין תיירים, אבל תיירות פנימית יש. מרגישים את החג השנה.
עד האוטוקטוק, אה? זה תקציבנית העתיקה. טוקטוק יושב, פטנט חדש עכשיו, אה? כן, זה פטנט חדש. אומרים שזו תעשייה מקומית מתפתחת. הייתי מלא בעיר העתיקה, אבל לפועל טוקטוק בעיר העתיקה, זה חוויה. האמת, תוכנית עסקית מבריקה כשמדובר בסמטאות. בשנה רגילה, לא היינו נוסעים ככה ברחוב, היה הרבה יותר נשים. היה הרבה, מה? אתה לא יכול לדרוך ברוב הנוצרי, אתה לא תאמין איך זה היה. כן. אבל ירושלים, כמו ירושלים, לך תדע מה יהיה. פתאום קורה פיגוע שם, פתאום יש פה שם. לא מבינים מה הולך בדיוק. ואז הכל נעצר. כן, זה ככה זה. כן. זה הכניסה לכריסמס מרקט. כן, מפה באנו. השוק בשער החדש. קרדיט לעיריית ירושלים. מושך קהל גדול, מסודר, שמור ויפה. פתרון נהדר לסוחרים בימי מצוקה. עם הקבינט שסגרו במוצאי שבת לפני שבועיים, אז הפסדתי 4 קבוצות השנה. מה זה אומר להפסיד 4 קבוצות? אז 4 קבוצות זה... זה שלא רק אני מפסיד, המסעדות מפסידות, מלונות, מדריכים, נהגים. בשנה הבאה לא יהיה עבודה, אז יש הרבה אנשים שיפסידו החיים שלהם. ותזכרו שכל הסצנה הנוצרית החגיגית הזאת מתרחשת 100 מטרים דרומה משער שכם, כשמדי פעם ניתן לשמוע את קולות הירי. כשממש כשאנחנו כאן בין החוגגים, נרצח ישראלי בפיגוע בשומרון. אומרים שזה המקום הירושלמי החדש, השער החדש והשוק הזה. טוב, זה לקראת חג המולד כמובן, הרבה מאוד האנשים, אבל אומרים שזה הולך להיות להיט חבל על הזמן. המקום הזה רק שיהיה שקט, רק שיהיה רגוע. הביטחון, הקורונה והחג, האם יתחברו להם יחדיו? כעת לרעיון המלא של התלמידה מתל אביב, שעל פי החשד הותקפה בידי נער בן 15. לפני כמה שבועות הפך בילוי עם חברים קרובים לאירוע נורא, אירוע שמשנה חיים עבור הנערה שבעוד רגע תשמעו. אני לא נוהגת לרעיין קטינות נפגעות או את הוריהם, אבל המקרה הזה שונה. הנערה היא חברה של ביתי, ממש מבאי ביתי, אני מכירה אותה שנים, והשבוע הנערה ואימה פנו אליי וביקשו לחשוף את הסיפור. הן שומעות את הדיווחים בעשרת הימים האחרונים וחושבות שנעשה עוול. ובצורה אמיצה גוללה בפנינו השבוע את השתלשלות האירוע מהרגע שבו חשה בירה מצריכת אלכוהול, ניצולה על פי החשד על ידי אותו נער בן גילה, עד להחלטה לספר לאימה את מה שקרה לה ולהחליט להתלונן במשטרה וגם על התגובות הקשות שהיא מקבלת. כל מה שהיא ואימה תספרנה עכשיו, לראשונה, אושר לשידור בהסכמתן. הנה הרעיון. שלום. היי. אני כבר אגיד מיד בהתחלה שאנחנו מכירות הרבה שנים, ואת והבת שלי חברות, ועל מה שקרה לך אני יודעת זמן קצר אחרי שקרה, אחרי חקירת המשטרה ולפני שפורסם בתקשורת. מה שלומך? קשוח. זה לא פשוט. לישון, אני בקושי מצליחה. ואני כמה מחרדות. לאכול בשבוע-שבועיים הראשונים, אני לא הצלחתי. אני כל דבר לא יכולתי להריח אוכל. כאילו לדעת שאתה משותקת בעצם. ושלא יכולת להגיב עם כמה שרצית להעיף אותו ממך. לא יכולת, זה אוטומטית גורם אחר ששמה. יש מחיר כל כך גבוה לדבר בתקשורת. למה בכל זאת החלטת שאת רוצה לדבר? רצו המון דברים לא נכונים. גם מה שעורך דין שלא אמר, שהוא אומר שהכל היה בהסכמה. לראות את זה רץ בכל ערוץ תקשורתי, זה שובר. ולי אסור להגיב כי החקירה בעצם פתוחה. אני צריכה לראות את זה בטלוויזיה ובעצם לסתום. למה את התגובה שלו כן מרים? למה את שלי לא? הוא ניצל את המצב שלי, הייתי שיכורה. והוא ניצל את זה. הוא ניצל את זה. הכרת את הנער הזה קודם? כן. את
טוב? לא. לפני בערך שנתיים הכרנו. היה רק דיבור באינסטגרם לאנש מעבר. ובעצם אחרי חודש אנחנו דיברנו, כמעט על בסיס יומיומי, שמעתי שהוא אנס מישהי. וכאן בעצם הקשר נותק. לא היה לי שום תקשורת איתו מאז. ואז המקרה קרה. אז למה בעצם חודש הקשר? לא חודש. זה הייתי בבית עם חברות. הוא היה במסיבה. בעצם כמה חברים באו לעזור לי ולעוד חברה שלי, שהיינו במצב לא כל כך טוב. בגלל ששתיתן. כן. ואחרי חמש דקות הוא הגיע. לא ידעתי בכלל שהוא עומד להגיע. כלומר, רק כדי להבהיר, זה לא איזה אירוע חברתי שבו הייתי איתו ביחד, מסיבה שבה כולכם נכחתם, את היית במקום מסוים, שתית, ואחרי שירדת, לרחוב גם הוא בא. בעצם הוא הרים אותי עם כל הדרך עד לבית של אותו הילד. ואז בבית של אותו הילד? נרדמתי, אצלו. יושב על כיסא, בחדר בפינה. לא הייתה כל כך שום תקשורת ביני לבינו. רק כל מי שנכנס לחדר, הוא אמר לו ש... אני מרגישה אותו ולסגור אותו ולצאת מהחדר כדי ש... את הבנת שהוא עוזר לך. וזו עזרה שהיית זקוקה לה באותו רגע. באמת חשבתי שהוא גם בא לעזור. עד שהמקרה קרה. הבנת מה קורה באותן דקות? בהתחלה לא. אני ישנתי וזה שהוא התחיל לגעת בי. בעצם התעוררתי מזה. לא הבנתי שבאמת אני נקלעת לסיטואציה הזאת. והוא גם ידע שלזוז אני פחות יכולתי. כי כל הגוף שלי קרב בראש לי באמת. לא הייתי במצב לדחוף אותו או להוציא איזשהו קול. הדבר הכי שצריכתי לעשות זה להגיד לו שאני לא מרגישה טוב. וזה לא עניין אותו. הוא המשיך, ובמשך כמעט שעה הוא לא עניין אותו. שבעצם הבהרת לו שאת לא מעוניינת, אפילו שלא היית במלוא חושייך. והוא המשיך. אמר משהו? רק בסוף הוא אמר לי שהוא מצטער והוא קם והלך. מה את עושה אחרי שהוא יוצא מהחדר ואומר אני מצטער? קודם כל חיכיתי שהוא יצא. לפני שאני מזל, כי אני לא חושבת שהוא רע שאני התעוררתי. אני לא אחת שקטה. אני יודעת להגיד מתי לא נוח לי ומתי לא נעים לי. והוא ידע את זה גם. והוא ניצל את המצב הזה שאני לא יכולה להגיב, אני לא יכולה לדוז ולא יכולה לדחוף אותו לצרוח, למרות שמבפנים אני הכי צרחתי שאני יכולה. אבל אותו זה לא עניין. ואחרי כמה שעות בעצם החלטתי לשלוח לו הודעה, לשאול מה קרה שם. בהתחלה הוא בכלל ניסה להסתיר ממני את מה שקרה. הוא אמר שהיו רק נגיעות. וזה לא נכון, כי אני זכרתי מה קרה. ורשמתי לו את זה, וממש תיארתי לו בדיוק מה קרה, איך קרה, מה הוא עשה. ומה שהיה לו לומר לי זה שידוע שהוא אחד שלא יודע לשלוט בעצמו. הוא אמר את זה על עצמו? כן. זה ב-SMS? כן. כל התכתובת הזו? אז הוא לא לגמרי הכחיש? לגמרי הכחיש. מה הרגשת באותם רגעים? אני לא... הייתי נורא מבוהלת. ובעצם הרגשתי נורא לבד. פחדתי לספר למישהו. פחדתי גם שלא יאמינו לי. ואז את מחליטה לספר למישהו בכל זאת, או למישהי בכל זאת? כן, סיפרתי... היא האדם הראשון. הילד שהבית, שזה קרה אצלו. הוא היה בהלם. הוא לא יודע איך להגיד, הוא אמר שאני צריכה לפנות למשטרה לספר את זה למישהו טיפה יותר מבוגר, אבל אני לא... בכלל לא הייתה המחשבה שלי להגיש תלונה, או... תמיד אמרו לי שהמשטרה לא עושה שום דבר באמת עם זה, ושאני להגיש תלונה זה דבר מאוד קשה, כי השאלות שם הן נורא חודרות. אז באמת חשבתי את זה באמת כדאי לי. מי סיפרת? כשאת מתלבטת. יום אחרי בבית ספר סיפרתי לחברות שלי. הייתי נורא נסערת. בכיתי להן, אמרתי שאני באמת לא יודעת מה לעשות. ובעצם אני ואותי חבריי השכנעתי ללכת ליועצת. וסיפרת לה? כן. היא הייתה
הייתה נורא בהם. הטלפון הראשון שלה הוא היה לנפגעות תקיפה מינית. המרכז לסיוע? כן. למה לא סיפרת לאימא? התביישתי. זה לא דבר קל לבוא ולהגיד למשלח שנאנסת. ולספר לה מה קרה שם, זה לא... זה מאוד קשה. גם איך שהיא תקבל את זה, ושהיא תדע שהדבר... הגור שלה בעצם נפגע. ולא רציתי. אני יודעת שיש לך מערכת יחסים מאוד קרובה עם אימא. אני בדרך כלל מספרת לה הרבה. ואז באת לאימא, כמה זמן זה אחרי האירוע? 4 ימים. 5 ימים. סיפרת לה הכל? כן, כמה שנים גם יכולתי. איך הגבת? הייתי קפואה. לא אכלתי להגיד שום דבר. הקשבתי, בכיתי, ולא ידעתי מה לעשות. את רוצה להגן עליה, את רוצה לחבק אותה, את רוצה לעזור לה. שאלתי אותה, קודם כל, איך היא מרגישה. והבנתי בשיחה שהיא דיברה איתי שלא פשוט לה. שהיא פחדה ועדיין היא פוחדת, היא חוששת. היא מאוד מבועלת. היא לא יודעת איך, מה לעשות הלאה. כמובן שאמרתי שאני אהיה פה לידה, להבין, כעסתי. צרחתי בשקט. כעסתי על נער. כעסתי על זה שילדים, בנים, נערים, פשוט... יכולים להרשות לעצמם לעשות מה שהם רוצים. ממש. את היית משוכנעת שצריך ללכת למשטרה? כן. מההתחלה. איך התנהגו איתך במשטרה? איך הם... איך הגיבו? שם אני חוקרת. היא בכתה איתי, היא... אחי נתנה לי את הזמן שלי לבוא ולהגיד מה קרה שם. כי ידע שהעניין הוא נורא טרי ושאני גם קטינה, בסופו של דבר. ולקחת את עצמך למשטרה, אחד שאחרי שתדעת שלעוד בנות זה קרה. כבר ידעת שלעוד בנות זה קרה? כן, אני כבר אחרי זה התחיל ליצור איתי קשר. איתי דיברו 5 בנות. והן מתארות דבר דומה באוזנייך כשהן מספרות לך? הן אומרות לך עברנו משהו דומה? כן. לא חשבתי שבכלל משהו כזה יכול לקרות, כי תמיד אם זה דיברנו בבית על מה עושים שקורה מצב כזה, ותמיד ידעתי שאם משהו כזה יקרה לי, איך להגיד ומה לעשות, ואני לא יכולה לעשות פה ברוגע. אני חושבת בלילה, אני צריכה לעשות עם ספרי פלפל ועם מפתח בין האצבעות, כדי שאם יקרה משהו אני אהיה מוכנה. ונתפסתי לא מוכנה. בעצם המשטרה שאלה אותי אם אני מוכנה. להתעמת עם אותו הילד, גם כדי לראות את השפת גוף שלו, איך הוא מגיב. ישר אמרתי כן, מלחשוב על זה בכלל. שאלתי מה קרה באותו הלילה, שואלים אותי שאלה, הוא אומר את התשובה שלו, אני אומרת את התשובה שלי. אמרתי לו שהוא רס חיים של כל כך הרבה בנות, שזה שהוא משקר, גם מהפרצוף שלי, זה מזעזע אותי. שרחתי עליו, איך אתה מסוגל? ואת האמת שאני שמחה שהתעמתתי איתו. שכן פתאום הייתה לי את האפשרות להגיד לו מה אני חושבת עליו, מה שאתה מכירה, שהפעם הוא לא תפס אותי בסיטואציה שאני לא יכולה לעשות שום דבר. אמרת שהרגשת טוב שהתעמתת. גם במשטרה נתנו לך להבין שמאמינים לך? כן. אמרו את זה גם. המשטרה אמרה לנו מול פנים שילדה יושבת פה ובעצם בוכה באימות, היא לא משקרת. והם גם ראו את ההתכתבויות, והם באמת ידעו הכל, והם הכי תמכו מהם שם מצדי. איך הסביבה מגיבה? רובם הכי טיב, אם זה צוות בית הספר שהכי תומך ועוזר לי, ובאמת כל דבר שאני הייתי צריכה, הוא באמת הכי ניסה לבוא ולעזור לי. אם זה החברים. יש גם כאלה שמגיבים אחרת?
באותו רגע שזה קרה לי חבר. ומישהי, ילדה שאני הכרתי, שאומרת לי איך את, שאומרתי לה שקשה לי, היא רשמה לי למה. ואומרתי לה, את לא יודעת? אומרת לי, אני יודעת, אבל למה את משקרת? אומרת לי, מה עדיף להיות, בוגדת או נאנסת? אמרתי לה, מה זאת אומרת? ואז היא שומעת לי, את בעצם לא, זה לא קרה לך. את זרמת עם אותו הילד, ובעצם התחרטת על זה. ובמקום להגיד שאת בגדת במישהו, בכלל תגיד שאת נאנסת, כי זה יותר, זה לא יותר קל לעשות. היו תגובות כאלה? כן, שהורים שלי התאכזבו ממני, שהגענו שאני שיקרתי. אמרו לך ככה? שהורים שלך התאכזבו כי יגלו שאת שיקרת? כן. שלמה אני בעצם עושה מזה, אם באמת הייתי נאנסת, אז לא הייתי ישר מגישה תלונה. מבחינתם אני צריכה להיות בדיכאון ולא לצאת מהבית ו... רוצות להתאבד. מישהו מסביבתו ניסה ליצור איתך קשר? כמה חברים טובים שלו רצו לבוא לבית ספר שלי, לדבר איתי. ושלחו לי הודעה שהם יודעים שאני מסיימת ב3 ושהם יחכו לי. יחכו לך למה? אני חושבת שלדבר, אבל אני באמת לא יכולה לדעת. וברגע שנשלחה הודעה, אני הבנתי שאני חייבת לאופן פה. שאפילו לא לנסות ליצור איתם איזושהי אינטראקציה, איזה משהו. ולקחתי את התיק שלי והלכתי הביתה. עדיין פוחדת שהם ינסו ליצור איתך קשר, לאתר אותך? זה מפחיד שפתאום הם יבואו. הם יודעים איפה אני לומדת, הם יודעים מי אני, הם יודעים באיזה כיתה אני, הם יודעים את המערכת שעות שלי. אני כרגע צריכה להיות פה לידה, ובאמת כל דבר שהיא צריכה, ממה שפחדתי כבר קרה. שיחות, לא חשבתי שזה יכול לקרות איתם, אבל לצערנו זה כבר קרה. עכשיו שבאמת תקבל טיפול, שתתחיל לחיות, את החיים השקטים שלה. מתחרטת שהתלוננת? לא. כי קודם כל אני הייתי עם עצמי שניסיתי לעצור את המקרה הבא. לא שפקתי. מה את מקווה שיקרה? אני מקווה שאני כן אצליח להתאושש, אני מקווה גם שאותן בנות יצליחו להתאושש. שמייצר. שהפעם לא יבוא על זה בשתיקה. לא מגיע לא לי ולא לשאר הבנות שהוא שוחרר. למרות שהוא קטין, למרות שהכל, ההתנהגות שלו זה לא התנהגות של ילד קטין, זה לא התנהגות של ילד שהוא בסדר. ואני מקווה שבאמת יעשו עם זה משהו הפעם. אני ילדה בכיתה י' אני חיים עוד כל כך לפניי. את חזקה ומוצא. ואת כמה שנים לקח לי לספר? 30 שנה לקח לי לספר. ולא התלוננתי כמוך. ולכן את מאוד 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 אמיצה. את עושה דבר גדול. ותודה שהזכרת לדבר. וזו תגובת עורך הדין של הנער החשוד. המקום היחיד המוסמך לבירור חפותו או אשמתו של אדם, גם במיוחד כאשר מדובר בקטין ובית המשפט. לא התקשורת, לא הרשתות החברתיות וגם לא כיכר העיר, גם אם לאותה כיכר קוראים כיכר הבימה. מטעמים מובנים איננו יכולים להיכנס לפרטי החקירה ולתוכן האשמות, ואנחנו עדיין מקווים ומאמינים כי לא יוגש כתב אישום נגד הקטין והוא ישוחרר מיד עם סיומה של החקירה. דניאל אלעזר, כתבנו, ערב טוב לך. שלום גאולה. אתה מספר הערב, לראשונה מספר הערב, שכנראה כבר בשבוע הבא יוגש כתב אישום נגד הנער יחשוד בתקיפות. כן גאולה, כן, ראינו את תגובת עורך דינו שהוא מקווה שזה לא יקרה, אבל הערב אנחנו מסיימים, מדווחים, סליחה, שהחקירה של הנער הסתיימה, וביום ראשון הקרוב המשטרה תגיש נגדו הצהרת תובע לקראת כתב אישום שיוגש לאחר מכן. זה כבר נמצא בפרקליטות, ממש מסיימים שם כמה השלמות טכניות. הנער יואשם במעשים מגונים בשש
נערות שונות, אבל גם, וזה אולי חשוב מאוד, באונס, שכמובן יש לזה משמעות גם מבחינת מתחם הענישה, וגם זה שהתיק עצמו ינועל בבית המשפט המחוזי ולא בבית משפט השלום, הוא יואשם גם באונס. אנחנו יכולים לומר שאחת המתלוננות שנתנה עדות במשטרה, אחת מאלה שטענו שהוא אנס אותן, סיפרה שהוא ממש בעל אותה בלי אמצעי מניעה, קפה את עצמו עליה, לא היה אכפת לו מכלום, כך היא מספרת. גם המשפחה של הנער עצמו כבר נערכת לאפשרות שהוגש נגדו כתב אישום, ובנוסף לעורך דינו חיים מוכנה שמייצג אותו, המשפחה סוחרת את שירותיו של פרקליט הצמרת ליאור אפשטיין שמייצג את גל אוחובסקי ואת פרופסור אריה לוין, כאלה שנחשדים בעבירות מין. הם חושבים אולי שהוא יוכל לחלץ אותם מהתסבוכת הזאת, אבל כן, הכותרת שלנו ערב שכתב אישום יוגש נגד הנער כבר בשבוע הבא. אני אלת, תודה רבה לך. הפסקה של דקה, מיד שווים. גר עודף גר ונשבע, גם אתה לפעמים יום עודף גם אתה לפעמים כשאדם מרגיש את התסמינים הדיכאוניים הוא לא עושה את עצמו והוא לא עצלן, הוא פשוט חולה. איך אני יכולה לחשוב שאין לך משמעות בעולם? לא אהבתי את עצמי. זה כאילו להיות באיזה כלא. התחלתי לצרוח. אולי. שאנשים ידעו שאפשר להרגיש אחרת, שאפשר לנצח. מצב נפשי, סדרה חדשה. בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. טל לוי תמיד רצתה להיות כוכבת, היא הייתה חולה בסרטן כשהייתה ילדה, אולי אתם מכירים אותה מאותן תשדירים, בזכותה למעשה אורכה וסל התרופות שמסייע במציאת תרופות למחלת הסרטן, מסייע במימון שלהם להורים, ורק אחרי שהיא התגברה על המחלה, בעצם חזרה לבמה והתחילה לשחק, והיום היא כוכבת למעשה בכאן חינוכית. היא מגלמת את אחת הדמויות המרכזיות בבלוגה הבלוז. ודנה הרמן פגשה אותה לשיחה. הנה הכתבה. תמיד הרגשתי קצת לא מותאמת. בכל מסגרת שהייתי בה. לא אהבו אותי בחדר מורים, שורה התחתונה, מלא שליליים. כאילו, כל עוד לא מצאתי את המקום הזה של שחקנית, לא הצלחתי להבין מה אני אמורה לעשות פה. אחת, שתיים, אחת. אחת, שתיים, אחת. חמוד העולם הזה. כשאני מופיעה, זה מעין גשר ללב של ילד, אמיתי. ושמה אפשר הכל. אפשר לאהוב אותו, אפשר לצחיק אותו, אפשר לשמח אותו, אפשר להכעיס אותו. מוכנים? אחת, שתיים, שלוש! וכמעט אין שום ילד שכשאני מסתכלת לו בעיניים, בא לי לעשות איזשהו תיקון. להגיד כזה רגע, הלוואי והייתי חוזרת לטל ברגע הזה, ויכולה להגיד לה, טל, יהיה בסדר. שלום, אני צומי, איך קוראים לך? הרן, מאיפה הגעת? מהאוטו. הרן הגיע מהאוטו, תנו לו כפיים! מה זה? שמונה עונות של מולי וצומי, כולל גיחות לפסטיגל ולהצגות ילדים, הפכו את טל לוי רשמית לחייזר אהוב במיוחד בקרב ילדי ישראל. כשעשו לי את הדמות של צומי, אז קודם כל נבחנתי למשהו אחר, כי צומי הוא בן. אז אמרתי, אני בן. אני בן, יש בי ילד בן שמונה. אבל בסופו של דבר, אחרי שמונה שנים, שחוויתי כל כך הרבה דרך הדמות הזאת, פתאום קולט את גודל השיחוק של הדמות הזאת.
כשטל לוי, כוכבת ילדים, שחקנית וקומיקאית, מסתכלת על החיים שלה היום, היא כבר מרגישה במקום שבו היא צריכה להיות. אני לא תכננתי להיות כוכבת ילדים, ולא תכננתי שככה יזהו אותי או יכירו אותי. אני חשבתי שאני כן, בארץ, או קומיקאית, או בסטנדאפ, אבל החיים סיפרו לי סיפור אחר. חלום המשחק היה שם מאז ומתמיד, אבל רק השבר הגדול בחייה הוא שגרם לה להגשים אותו. אני כל הזמן זוכרת שברגע אחד אתה יכול להיות בסיוט. אתה יכול להיות במקום שהחיים הם לא סופגניות וניסה בשישי לדגים. הם פתאום נהיים ברכבת אחרת. וואו, איזה זיכרון, אלוהים. כשהייתה בת 17 בלבד, אחרי כמה ימים שבהם הרגישה לא טוב, טל הלכה להיבדק בבית החולים שניידר, ואז התגלה הרע מכל. אמרו לי לוקמיה, אבל אני לא חושבת שלגמרי הבנתי שזה אומר סרטן. אני זוכרת שכולם צרחו מסביבי, כאילו באמת זה היה סצנה טורקית כזאת של אנשים בוכים, ואמרתי להם, דקה, אני עוד פה, לא מתתי עדיין, שנייה רגע. כשחוברתי בפעם הראשונה לכימותרפיה, נראה לי שאז קלטתי. קופת חולים הכללית הפסיקה לספק תרופות חדשות העשויות להציל את חייהם של חולי סרטן. ילדים חולי סרטן באו היום לנשיא המדינה וביקשו ממנו לסייע להם במאבק נגד הגזרה החדשה. האמת, אני לא כל כך מבינה לפוליטיקה באמת, והעניין של התרופות והכל וזה. האמת, זה נורא מפחיד אותי. והייתי רוצה שתגידי לי מבטיחה לי שאני אבריא בגלל שהתרופות האלה. 4 חודשים אחרי פרוץ המחלה, כשהיא קרחת ונפוחה מסטרואידים, טל מגיעה לישיבת תקציב בכנסת ומצליחה בכמה מילים של ילדה חולה ומפוחדת לשכנע את הנוכחים לעגן בחוק בפעם הראשונה את סל התרופות. עשיתי היסטוריה. וואו, תשחזרי מה היה שם. עליתי, ישבתי בכנסת עם כל החברי כנסת, והיה שם איזה שעון כזה שהם הופכים לכל בן אדם שמדבר, ואז כשהגיע תורי אמרתי להם, אני מעוניינת לא להפוך את השעון, בסדר? כל אחד יכול להבין למה, נכון? יכול להיות שהזמן שלי הוא לא לנצח, אז בואו תנו לי רגע, תכבדו אותי. ואז דיברתי עם הלב שלי, אמרתי, תזכרו אותנו, כשאתם פה בישיבה הזאת ואתם יושבים, אני רוצה שתחשבו על ילדים והורים, אני רוצה שתחשבו על הסיטואציה הזאת. אז פה זה כאילו בעצם האשפוז לילה, שאתה מגיע ויש לך חדר, ואז תלוי מה אורך הטיפול. בדרך כלל אני הייתי פה 7 ימים, וזה נהיה פה קצת כמו משפחה, כי אנשים פה הרבה זמן. פה, את רואה את החדר הזה? כל הרופאים יושבים ומדיינים מה הולך להיות איתך בעצם. אני זוכרת ש... כשהיה קורה, כשמישהו היה נפטר, היו סוגרים את כל הדלתות. ואף פעם לא רציתי להיות ליד החלון, כי אתם רואים את החלון פה? תצא לרגע את החלון. אין איך להחשיך אותו. אין איך להחשיך את החלון. את כאילו, אם את ישנה ליד החלון, את קמה עם אור כאילו... בואי. אמא שלי עד היום לא הסכימה לבוא איתי לפה, ואני מתרגשת. שלום, יש פה דוקטור אברהמי. היא זוכרת אותה. שגלי טיפלה בי, אני לא יודעת, אבל משהו בפרצוף שלך וברוגע שלך, תמיד הרגשתי שיהיה טוב, שאני אהיה בסדר. אני מודה שכשסיימתי פה רק רציתי לברוח מפה, ואף פעם לא הבנתי איך יש אנשים שמצליחים להישאר ולהמשיך ולטפל בעוד חולה ולתת תקווה לעוד חולה. אבל בדיוק בגלל זה. בגלל, בגלל האופטימיות שהייתה לך, כלפי חוץ החיוך הזה בעיניים ושפת הגוף. זה לא סתם שאת במקצוע הזה, זה בלט כבר אז. אחרי שהחלמתי מהלוקמיה, הלכתי לתל מיאלין, הייתי בי"א, ולא רצו לקבל אותי. והיא הלכה והפכה להם את המקום. היא אמרה להם, אתם תקבלו אותה! לא ככה.
ככה. למה את עושה לי את זה? היא הייתה חולה, והילדה שלי, כל מה שהיא רוצה זה לשחק. ואתם תקבלו אותה, והם כל כך פחדו ממנה, מאמא שלי. לא, אף אחד לא פחד ממני. פחד מוות. אף אחד לא רוצה להתעסק איתה. תודה שבאתם. תשמעי, אני מרגישה שיש קו שלא נפרד ממני ומהקומה השביעית בשניידר. מאותו רגע התחלתי להגשים חלומות, כאילו אמרתי, זה עכשיו או לא. אדומה, שתי טיפות מים לדודה שלי קוקה. את קריירת המשחק שלה התניע דווקא בתוך תחפושת של קוף סעיר בסדרת הילדים המצליחה קופיקו. אחר כך הגיעה הפריצה הגדולה במולי וצומי, ובימים אלה היא מחכבת בסדרת ילדים חדשה של כאן חינוכית בלוגה בלוז. גיטית, גיטית, באמת, עם כל הכבוד ל... הרי הכישרון שנוטף ממך, אני באמת חושבת שכדאי שנעשה אודישן לתפקיד העוזר. בסדרה היא משחקת לצידו של השחקן והקומיקאי רן זרחוביץ', גם שם היא ממשיכה לתת דרור לנפש הילדותית שלה. שלום, יש פה רן זרחוביץ'? טל! את גיבורה. אני לא ויתרתי, אמא לי, אני ממש אשמח. ואני ממש אשמח שתפסיקי לדבר לתמיד. בסדרה הראו רק את הצדדים שהן לא מסתדרות, אבל חוץ לצילומים, היינו החיות הכי טובות, כאילו היינו best sisters ever. כן, בסטי. ישב לידי בצהריים, הקשיב לכל הסיפורים שלי על קופיקו. כולם. באיזשהו שלב, ורן אמר לי, מה מספרת לי? רואים אצלנו בבית מלא, מלא מולי וצומי ומלא קופיקו, וכל פעם שאני רואה את הקופיקו, אני אומר, מעניין אם זאת טל בפנים. מה לי, את יודעת שלהליב זה אף פעם לא הפתרון? לא כשהיית קוראת לי פופה מחפופה. פופה מחפופה זה שם גאוני! אצלנו מולי וצומי הייתה התוכנית. נורא סקרן אותי איך את היית צומי, נכון? צומי. הגיוני. מעריץ גדול. מעריץ גדול. אני ראיתי את זה בלי סוף. לא, השם צומי זה צומי. עם קוקיות כזה. וגם השיר הזה נכנס לי לראש עם הרגע, רגע, רגע. מה זה, מה זה, מה זה? הוא לא יודע מה זה, מה זה. אתה מוכן? מצוינת, נו מה, לא רוצה להגיד את זה לידה, אבל היא מושלמת. תוך כדי הצילומים אני לא מקשיב לה. אני עסוק ב... איך אני יוצא. ואז ראיתי את הסדרה בבית, וממש הקשבתי לה, ואמרתי, בוא נה, היא טובה. ברוכים הבאים ליום הפתוח של הגן שלי, להפנינג של הגן של... גן של זיקי רחמי! את התזמון הקומי שלה וגם את הצד הפרוע היא משתפת בהצגת בידור פרינג'ית למבוגרים שכתבה עם שותפי עברת פלדמן ואודי ואביעד, גם הם כוכבי ילדים. זהו, אז השני חתיכים האלה והפצצה הזאת כאן התאגדנו ביחד למופע בידור ציקי, גננת של היום עם ערכים של פעם, דנה, של פעם! הגן של ציקי, פרודיה סטירית על גננות שכדאי לשלול מהן את הרישיון, התחילה בכלל מסרטונים שהעלתה לפייסבוק, ואחד מהם רתמה את חברתה הטובה, השחקנית נועה קולר. איזה תינוק מקסים, מתוק, איזה חמוד, המלך סיאם. גיל מכוער, אין מה לעשות. בגיל הזה, כולם נראים מעוות. שלום! שלום, בעל שלי. כשאני מופיעה או בהצגות, אני בעצם לא נמצאת עם הילדים שלי. ואז יש פה איזושהי התנגשות, כי אני כל כך רציתי ילדים. אני חושבת שרציתי ילדים יותר ממה שרציתי כל דבר בחיים שלי. השנים האלה שאמרו לי, לא יהיה לך, לא יהיה לך, זה יותר קשה מסרטן, יותר קשה מהכל. ופתאום, מביאה ילדים, ואת חוזרת לעבוד, ואת אומרת, יואו, יש לי כל כך הרבה חלומות. ואני חוזרת הביתה, שבורה. כאילו, מצד אחד היה לי הכי כיף, הייתי זה, מצד שני, הם כבר ישנים. מי רוצה לראות את אימא בטלוויזיה? מי רוצה לראות Just Dance? תודה, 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 אני סיימתי, אני הייתי טל לויטל. טלה! מוכנים? שלום. תביא כיס. שחי בוקי. היי ענל. שלום לאמא שלי. ציפוק. ביטל, אתה יודע שגם אני הייתי במיטה הזאת? נכון.
ויוצאים ממנה. כן. מבטיחה, אין כיף. חג שמח. חג שמח. בקומה השביעית בשניידר נמצאת גם גילה רוזנצוויג, אמא של עומרי, השותף המקצועי של טל. לפני 25 שנים, בצירוף מקרי מרגש, היא הייתה אחות אחראית במחלקה שטל שעתה בה. זה היה איזה רגע אחד שפתאום הבנו את כל המתמטיקה וזה, ואז פתאום הכל התחבר, וטל, יש לומר, זכרה את אמא שלי תמיד. לא, כאילו. אישה כזאת יפה. ברור, לא עבר אליו. מה הפנטזיות? מה הפנטזיה? אני רוצה שתהיה סדרה שלי על כוכבת ילדים שלא הצליחה להביא ילדים. בא לי סדרה על המשפחה שלי, על הסיפור שלי. נראה לי שזה הדבר הכי חזק שיש לי. ואת יודעת מה, דנה? גם אם לא יהיה כלום, תודה, אלוהים, תודה, אני בריאה, אני אימא. כל כך הרבה דברים שהם לא ברורים מאליו. אני רוצה לישון צהריים ולהגיד לעצמי, טל, את מוצלחת, את מצליחה. מאוד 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 מוכשרת. שני דברים לפני שנמשיך. קודם כל את הכתבה, את הרעיון בו שוחחנו עם הנערה שעל פי החשד אותו נער תקף מינית, ערכה איתי עדי אורנאי, ועורך הדין חיים אוחנה הוא זה שהעביר לנו את התגובה מטעמו של הנער החשוד באונס ובעבירות מין נוספות, אותו הוא מייצג, כך הוא ביקש לציין. עכשיו עניין אחר. כי בכל שבוע אנחנו מארחים כאן אנשים מעולם התרבות על אחד מאירועי השבוע. והערב, מיקה בשן, רעייתו של יגאל בשן, זכרונו לברכה, שהשבוע חלפו 3 שנים מאז שם קץ לחייו. שוחחנו איתה על החלל שהותיר, אחריו האומן הענק הזה, על ההתמודדות שלה וסביבתה עם הדיכאון של יגאל, וגם על המזכרת המרגשת ממנו, שהתגלתה רק לאחרונה. שיר אהבה שמעולם לא פורסם, ותשמעו ממש ממש מעט ממנו כאן בפעם הראשונה עכשיו. הנה. מיקה בשן, שלום. היי, שלום, גאולה. רעייתו של יגאל בשן, זכרונו לברכה. אכן. ולפני שנשים מתעצבנות בבית, צופות ואומרות, מה היא מציגה אותו כרעייתו של? אני בתחושה שאת נושאת את התואר הזה בגאווה בלתי מוסתרת, אפילו בתבסיות. בגאווה, ואני החצי שלו. חצי שלו. אני פשוט מרגישה שהוא החצי שלי. זה ברור. לפני 3 שנים, החצי שלך שם קץ לחייו, ושמעתי את הדברים שנשאת אתמול בהזכרה, וזה הרגיש כאילו שאת נושאת את ההספד עליו בפעם הראשונה. את צודקת, כי כשזה קרה, והייתה לוויה, אני הייתי בכזאת טראומה שלא יכולתי להגיד. לא יכולתי, לא היו בי את הכוחות לשאת דברים. והשארתי את זה לאחרים. ועכשיו הבנתי שזהו, אני מספיק חזקה, ואני רוצה להגיד כמה מילים. ואמר? ואמרתי את זה לאהובי מעל קברו. כן, זה קשה, אבל כל מילה בסלע. יש משהו שלא ידעת עליו וגילית אחרי ש... לא. אני מרגישה שהכרתי את יגאל ממש, אינסייד אאוט. לא מרגישה שגיליתי משהו. גיליתי בי משהו אחר, לא ביגאל. מה? אני, מרגע שהוא נפטר, מרגישה שאני אחרת. כי בעברי, כשהייתי לצד יגאל, אף פעם לא לקחתי את קדמת הבמה. זה תמיד היה מאחורי, וזה היה בסדר. מאחוריו. מאחוריו. אוקיי. כי כך בחרתי, כי כך רציתי. נתתי לו את כל הבמה, ואם הוא שיתף, הוא שיתף בכל דבר. בכל כתיבה של שיר, בכל הקלטה. ואמרתי תמיד את דעתי, ואם משהו הפריע לי, הוא מיד תיקן, הוא מיד שינה. אבל אמרתי את זה מאחורי הקלעים. אף פעם לא לקחתי את קדמת הבמה. ופה פתאום, אחרי שיגאל נפטר, הבנתי שאני לא מוכנה שלא ידעו מי זה יגאל, שזהו, תם. רגע, אז גם קדמת הבמה שלך היא כדי שידעו מי הוא.
כדי להשאיר את יגאל חי, את יגאל חי בלבבות של ילדים. את לא מרגישה שהוא חי ממש בלבבות של ילדים? בכל פעם כשאני שומעת, כן, יש לי ציפור קטנה בלב, והופה, ואדוני השופט. אבל זה לא קורה לבד. צריך לעבוד בזה. צריך ממש להזכיר לאנשים את קיומו. כל שנה. את מפחדת שישכחו? אני מפחדת לא שישכחו. שלא ישמעו מספיק? שאהבו אותו יותר. אני רוצה שאהבו אותו יותר. הוא ידע אבל כמה הוא אהוב, נכון? הוא ידע. על ידך ועל ידי הקהל. לא, זה עזבי משפחה, זה ברור. יגאל היה באמת מאוד רומנטי ומאוד אהוב. בחוץ, הוא ידע שאוהבים אותו, בוודאי, הוא ידע. בכל הופעה זה פשוט חיבקו אותו בהיסטריה, באמת. כמה גדול היה אבל הפער בין העובדה שהוא ידע כמה הוא אהוב, לבין הקושי בכל זאת לחיות עם הכאב, שהוא חש, והקשיים שחווה למרות האהבה הגדולה הזאת? הוא נלחם בעצמו. כשכבר לא היו לו כוחות, אנחנו עדיין, אני באמת, יש לי חברים יקרים, ואנחנו שמרנו שכל חודש תהיה לו הופעה, שיהיה לו למה לחיות, שיהיה לו למה לשאוף, כי רצינו לתת לו כוחות. כי זה מה שהרזיק אותו? כי זה מה שהוא רצה. אבל הוא הרי הופיע. ובכל הופעה, אהבה, כמות האהבה שהוא קיבל, זה הספיק לו לחודש אחרי. זה פשוט היה מדהים. אז בעצם היית מודעת לחלוטין למה שקורה בפנים לבין מה שמוחצן? תראי, הפער שבין מה שבפנים לבין מה שמוחצן? כן, ידעתי. למרות ש... את יודעת, לא דיברנו... אני לא פסיכיאטור. ולא דיברנו לעומק המחלה, אני לא... זה לא לקחתי על עצמי. אני כבר ברגע זה מבקשת מאנשים שיצלצלו כשיש להם איזושהי מצוקה. צלצלו לערן 1201 ויענו לכם לכל מצוקה, וזה חשוב, באמת. אני באמת רוצה להגיד משהו בהקשר הזה, כי הנתונים מראים, זה לא איזה משהו שקורה אצל אחרים, יש 400 בית. איש... שמתאבדים מדי שנה, אלה הנתונים הרשמיים, ו-75% מתוך אלה שמתאבדים סבלו מדיכאון. ודיכאון זו מחלה, זה לא בסה לי, רע לי, לא בא לי, כן בא לי, זאת מחלה שמחייבת טיפול. אבל אז את עומדת מהצד, ואת רואה מה עובר עליו, ואת לא באמת יכולה להושיט יד לעזרה, גם כשאת רואה את המצוקה הגדולה. מושיטה יד בעזרה בזה שאני מעסיקה אותו, בזה שאני יוזמת, אם זה יציאות מהבית, ואם זה פגישה עם חברים הקרובים שלנו, שבאמת תמכו בי כל הזמן, תמכו בו כל הזמן. אני מדברת על מעגל מאוד קרוב, מאוד מצומצם. ואותם חברים באמת שעבדו איתו, שידעו הכל. אבל זה היה קשה, זה היה מלחמה יומית, אבל... הבנת? שזה זמן שאול. פחדתי. לא, קיוויתי שהנה אנחנו עוברים את זה. אבל פחדתי. כל רגע פחדתי. מבחינה זו זה היה מעט מתעתע, החיות על הבמה אל מול הקושי הגדול לשאת את מה שחש. כן, אבל את יודעת, הייתי מוכנה לחיות עם הקושי הזה אם הוא היה נותן לי עוד 15 שנה. רק שהיה נותן לי, וזה לא קרה. כמה עכשיו, כשאת, איך אמרת עכשיו, אני בקדמת הבמה, כמה את עובדת שלא ישכחו, שישמעו את השירים, עוד ועוד פרויקטים להנצחה? זה דבר שהכי בוער בי. זה דבר שהכי חשוב לי ובוער בי. אני עושה ספר ילדים מנגן, עם 6 שירים אהובים. איך בוחרים 6 שירים שאינם רק שירי ילדים? נכון, זה מאוד קשה. אבל... איך מדללים את הרשימה? זה מאוד קשה, אבל ישבתי על הרשימה והחלטתי את מה שהוא אוהב ומה שאני חושבת שנכון. איזה שיר הוא אהב? שלו? את אומרת שמיים. השיר שהוא אהב? שמיים. השמיים זה. זה שיר שאני מרגישה... שהוא יחסית שיר צעיר, 2012? כן, בערך. 12, 13. למה הוא מאוד אוהב את השיר הזה?
הוא הרגיש שזה כמו המנון. כאן אני מרגיש שלו? כן, ואת יודעת שאנחנו היינו, אני כל פעם מזכירה את זה, שהיינו ביום עצמאות, צופים בטלוויזיה ביום עצמו, והיה מפגן של חיל אוויר, מפגן של חיל אוויר, אז על הרקע היו משמיעים את שמיים בטלוויזיה עם המטוסים. ויגאל, כי זה לדמעה, כי זה פשוט לא רוצה יותר, זהו. יש שירים מדהים, יש שירים שלו שעוד, שגילית בדיעבד, שעוד לא הושמעו? אוי, גאולה. נוגעת בדבר כואב. כן, אז אם כך כן. הגענו, מצאנו. יש שיר אחד שמוניקה ואסף, שעובדים עם איגל, פינקו אותי ביום הולדת האחרון שהייתה לי, ואני פעם ראשונה הייתי בשוק שיש חומרים של איגל שלא הכרתי. איפה זה הוסתר או לא, נשמר? זה נשמר, זה היה בארכיון שלו. בקולו? בקולו, שהוא הקליט את זה כבר, מה, רק יש קיצות. הוא שם את זה בצד, במגירה, כי היו שם דברים אחרים שהוא רוצה לקדם. רגע, כמה שירים? כרגע יש שלושה, ארבעה, אבל יש שניים רציניים מאוד. בקולו? בקולו. את חייבת להשמיע לי משהו. גאולה. אני איעדתי את זה, שורה. אני מבינה, אני אבל, את יודעת, אני מתכננת, אני אשמיע לך קטע. ממש קטע, רק טעימה. טעימה, אוקיי? של איזה שיר נשמע? השיר קוראים, קחי לך אהבה. שיר שיכול להוביל קלה לחופה. אבל זה שיר עלייך. אוקיי. קחי לך אהבה שתקדש אותך, קחי לך אהבה שתחדש אותך, קחי לך אהבה שלא מוצאים כל יום, קחי לך אהבה כשבא זה בא פתאום, כמו שהלילה לא נפרד כשבא הבוקר, אני תמיד אחזור אלייך כמו גלגל, כמו שלחש. כמה פעמים שמעת את זה כבר? וואי, אני... הרבה פעמים. וואו. יש כמה שירים שבאמת... זה בער בי גם לחקור מאיפה הם באו, איפה הם היו. כלומר, גיליתי את זה אחרי שקיבלתי ביום הולדת את השיר הפתעה, אז הבנתי שיש אולי עוד חומרים שאין לנו. ואז צלצלתי לחבר של איגל שיש לו אולפן הקלטות, ביאליק מיוזיק. יוסי, וישבתי עם יוסי פרץ באולפן, ונברנו בכל החומרים של איגל, ומצאתי את השיר. והייתי פשוט, איך זה נסתר ממני? שלומי שבן ניגן, שלומי שבן... אז ניגן. מה שאנחנו שומעים עכשיו. כן. זה פשוט מדהים. מזכרת נהדרת. נכון. ואני מקווה שתוציא אותם בקרוב ונוכל ליהנות כן. מהם. כן. ומיקה, אני מאוד מודה לך שבאת איתנו. תודה, תודה, גאולה. תודה לכם. מיקה בשן, החצי השני והנהדר של יגאל בשן. עוד לפני התחזית, נספר לכם על ההישג הפנטסטי של השחיינית הישראלית אנסטסיה גורבנקו, שזכתה הערב במדליית זהב באליפות העולם, בשחייה כמובן, כן? שמתקיימת באיחוד האמירויות. גורבנקו בת 18 הגיעה ראשונה בגמר המסחה ל-50 מטר חזה, והתרגשה מאוד להפוך לראשונה אי פעם שמביאה מדליית זהב לישראל באליפות העולם. הנה היא. הרגשה נורא כיפית, כיף לעשות את זה על אדמת אבו דאבי, מרגש לייצג את המדינה שלי ככה, באמת פעם ראשונה שלי שאני מצליחה לנצח אליפות עולם, וזה משהו שאני באמת לא אשכח בחיים. תודה לכל עם ישראל שצפה בי ועודד אותי, שיהיה לכם שבת שלום.
וההישג הזה לגמרי שלה, לא שלנו, לא של כולנו, לגמרי שלה, ואליפות העולם נמשכת, אליפות העולם בשחייה, והיא משודרת בערוץ הספורט. ועכשיו לתחזית עם שרון וקסלר אחרי חסות. התחזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים, תכנון ועיצוב הדירה כבקשתכם. די-סיטי, עיר העיצוב והבילוי החדשה של ישראל. שלום לכם וערב טוב, איזה סוף שבוע חורפי, וזה כלום לעומת מה שצפוי לנו בשבוע הבא, והפעם למה שיגיע אלינו ביום שני, יש גם שם לסופה הזאת, אנחנו קוראים לה כרמל. זה ככה הפרויקט של השירות המטאורולוגי עם השירות המטאורולוגי היווני וקפריסאי, שמתחילים לתת שמות לסערות, כל פעם יש שמות אחרים, והפעם יצא לנו שמשהו שמשפיע עלינו, זה גם השפה העברית. אז לסופה שתגיע אלינו ביום שני יקראו כרמל, אבל בואו נראה קודם כל מה היה לנו היום לפנות בוקר. תראו את התמונות המרהיבות האלה של הברקים, והרבה מכם הרגישו את זה לאורך מישור חוף, בעיקר הרבה מאוד סופות רעמים וברקים. כמויות המשקעים הגדולות בכלל בימים הקרובים ירדו כל הזמן, בעיקר לאורך מישור חוף. גם עכשיו זה היה ככה, גם היום, בעיקר מחר, מחר בערי המרכז לא ירו גשם בכלל, הכל יהיה כמעט לאורך מישור חוף, וגם מדי פעם בצפון. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. הטמפרטורות מאוד נמוכות, גם הלילה ובעיקר מחר, אלה הטמפרטורות. בערים אנחנו מדברים רק על 7-8 מעלות, מחר זה לא ישתנה מאוד. הגשם הלילה בעיקר לאורך מישור חוף ובצפון, לאורך מישור חוף 11-13 מעלות, צפון הנגב 6, אילת 12 מעלות. תראו מה קורה מחר. מחר הגשם יהיה בצפון ולאורך מישור חוף, אפילו קיים חשש מהצפות לאורך מישור חוף. במהלך היום הגשם לאורך מישור חוף ישפיע בעיקר על מישור החוף הצפוני. בבוקר עוד הרגישו את זה בתל אביב, באשדוד, מאוחר יותר רק באזורים הצפוניים יותר. אלה הטמפרטורות מחר, אין כאן טעות, 8-12 מעלות בלבד, במקסימום, זו הטמפרטורות בערים, לאורך מישור חוף 13-18 מעלות, כשהדגש מחר, הגשמים החזקים בעיקר, לאורך מישור החוף הצפוני, בצפון הנגב 17 מעלות, אילת 20 מעלות, והנה התשקיף שלנו לימים הקרובים, קצת מבולבל. אז מחר אמרנו גשם בצפון ולאורך מישור החוף, בעיקר לאורך מישור החוף הצפוני. יום ראשון יש לנו רגיעה, עלייה קלה בטמפרטורות, אבל הרוחות לאורך מישור החוף התחזקו משעות הערב, בין ראשון לשני, הגשמים מתחזקים מאוד, ירידה ניכרת בטמפרטורות, שלג ירד כמובן בחרמון, אולי גם בפסגות הגבוהות ברמת הגולן, אז גם ירידה בטמפרטורות, גם סופות רעמים וברקים, יום שני גשם גם בצפון, גם בערי המרכז, כמובן לאורך מישור החוף, יימשך ביום שלישי, בצפון ולאורך מישור החוף בלבד, שוב חשש מהצפות ממש בדומה למחר לאורך מישור החוף. יום רביעי, זה כבר סופה של המערכת הזאת, כרמל מתחילה לעזוב אותנו, אבל הטמפרטורות ימשיכו להיות נמוכות. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים, סטנדרט גבוה, בלב נוף עוצר נשימה. די-סיטי, עיר העיצוב והבילוי החדשה של ישראל. זהו, אנחנו סיימנו. תודה לכן ולכם על הצפייה. מחר נספר לכם שבשעה 7 יהיו כאן יערה שפירא וסולימאן מסוודה עם הכל פוליטי, ושתהיה לכם שבת שלום. לילה טוב.